טוב, אז התחלנו לדבר ביום שלישי על סימני הבניינים. יש לנו את הבניינים השונים בנטיית הפועל, וכל בניין יש לו את המאפיינים שלו. בעיקרון זה בא לנו די בטבעיות, כי אנחנו מכירים עברית בסך הכל, אבל יש דברים קטנים שצריך לשים לב אליהם בכל זאת, כדי לא להתבלבל. אז ביום שלישי כשדיברנו, התחלנו בכוונה לדבר מנפעל, אני שומרת את קל לסוף, למרות שהוא הראשון, כי יש בו קצת יותר הערות והתחכמויות להגיד עליו. אז נפעל, אז התחלנו להגיד שיש לנו את הנון שמלווה את כל הנטייה בכל הבניין. כן? בעבר אנחנו רואים אותה בהתחלה, ובעבר אנחנו רואים אותה גם בהתחלה, ובעתיד ציווי וצורת מקור אנחנו רואים אותה. כמו שדיברנו בדגש המשלים, זה בעצם הדגש המשלים, הדגש המשלים בפה הפועל, שהוא בא לידי ביטוי במקום הנון. כן, אם היה אמור להיות לי... אבל ברגע שהוא בתוך בניין, אז הוא כבר הופך להיות תבניתי, לא? לא, לא, זה לא הדגש התבניתי, תבניתי זה רק פי אל פועל והתפעל, זה רק הבניינים הכבדים. כאן מה שקרה זה שאם אנחנו, אני עושה ייכנס, כי זה פועל שיותר נעים לתפוס אותו, כן? אם יש לי ייכנס, אז הדגש הזה הוא דגש משלים במקום הנון הזו של הבניין שהייתה אמורה לבוא פה. והיה אמור להיות ייכנס, והייתה הידמות, מלאה והתמזגות. אוקיי? כמו בכל המקומות שראינו דגש משלים עד כה. אוקיי? אז הנון הזה, זה לא אמור להיות. אז בקיצור, הדגש המשלים הזה בא לידי ביטוי בעתיד ובציווי ובצורת המקור. ייפקד, להיפקד וגם בציווי. עכשיו, בציווי, שוב, ההיפקד הזה קצת מבלבל, אבל היכנס לחדר. היכנס, יש לנו את ההי בציווי. היכנס לחדר ולא כנס לחדר, כמו שכולם נוהגים לומר. כנסו, כנסו, כן? לא היכנסו, היכנסו. כנסו זה לכנס כנס, כן? כנסו כנס. אז היכנסו, היפקדו, הישמרו לכם, היבחנו. תמיד בצד ההוא שלו, כי פה יש את ההשתקפות. אוקיי. בסדר. אני יכולה לחוות את המסגן? כן, יכולה לחוות את המסגן. אוקיי. ועוד ציינתי ביום שלישי, אבל זה לא ממש קריטי לנו מבחינת ההגייה, שבעבר, בצורת העבר, יש פתח כאן, כן, נפקד, ובהווה זה קמץ, זה כל ההבדל. כן, הוא אתמול נכנס לחדר, והוא עכשיו נכנס לחדר. אין פה יותר מדי מה לדעת או לזכור. זהו פחות או יותר על נפעל, באמת, מה שצריך לדעת. מה עושה את ההבדל? למה יש הבדל? זה הבדל היסטורי כזה, של איך המילים התגלגלו. דיברנו על זה בעצם, סליחה, הערתי את זה כהערה, כשהתחלנו בכלל לדבר על סימני הניקוד, שההגייה של היום לא תומכת בסימני הניקוד, כלומר, היום אין הבדל בין פתח קמץ וצרי סגול, מבחינת ההגייה, זה וזה אבל פעם היה הבדל. זה נשמר לנו בניקוד. מיכל, מה נתבקש במבחן לגבי הכללים? אז במבחן יכולים להיות כל מיני שאלות כאלה של בחירה בין שתי צורות נכונות. נגיד, המורה אמרה לילדים, היכנסו לכיתה, או כנסו לכיתה, אוקיי? אז לדעת שהיכנס זה הציווי, ולא כנס במשמעות הזו. כאילו דיוקי הגיעה כאלה. כן, צריך לזכור את זה, שזו פשוט הנטייה שלו. מה? זה ממש לזכור בעל פה. זה די לזכור בעל פה. כן, זה לעבור למערכת הנטייה, אבל אני באמת אומרת לכם את הדגשים שצריך לזכור. זה לא ש... רוב הדברים אתם די, כאילו, באים לכם אוטומטית. אחי, יש פה פעמיים. טוב, הפעיל, מה שחשוב לנו לזכור בהפעיל זה שההי בעבר היא בחיריק. כן, כי כאן אנחנו נופלים תמיד בדיבור, כן? הבחנתי בך ולא הבחנתי בך, כן? הרגשתי טוב ולא הרגשתי טוב. אנחנו כולנו כמעט אומרים בה. זה יכול להיות. מה, שכולנו אומרים בה?
כי זה לדעתי זה כי יותר נוח. יותר נוח, זה נכון, זה עצלות עצלות הפה. שההיא זה טעות. שההיא זה טעות. אני מרגישה שאני... אז כן, הפקיד ולא הפקיד כסף, אבל כן, זה ממש עייפות הפה. זה יותר קל להנמיך תנועה. אוקיי, אז יש לנו ה' בחיריק. המקומות היחידים שיש סגול זה... בעיקרון אני מקווה שביום שלישי הקרוב נלמד על ההשפעות של הגרוניות, אוקיי? ואז הגרוניות משפיעות לנו, כן? החלית ועריך, ואז זה באמת וגם בעצם הזו של הגרוניות משפיעה לנו לכאן, אבל כשהאות הראשונה, כשפה הפועל היא לא גרונית, אז אנחנו בחיריק. הדגש בתף זה דגש קל? כן, אחרי שבנח. אוקיי, אז הפקיד, מפקיד, כן, בפתח, שוב, זה דברים שבאים לנו בטבעי, כן, יפקיד, כל כך צריכה להגיד לכם את זה, הציווי הפקד, הלבש, הכנס, ולהפקיד. גם כאן אין יותר מדי מעבר לזה, זה בעיקר העניין הזה של לזכור שאנחנו בחיריק, שאם שואלים אתכם, הוא הכניס אותה לחדר או הכניס אותה לחדר, אז היא הכניס. עכשיו שימו לב, מה שכן צריך לשים לב, הרבה פעמים אנחנו טועים במילים האלה, שיש בהן כף אחרי ההיא. איך אומרים את זה? הכחיש, כן? הוא הכחיש את הטענות נגדו, והוא הכחיד את זן החיות הזה. למה הטעות אבל? למה הטעות? כי בגלל שיש לנו חטא אחריה, אז אנחנו... קשה להגיד הכחיש, כן? זה נשמע כאילו את אומרת הכחיש או משהו כזה. אז הכחיש והכחיד. ואין סיבה לדגש והכחיל. אין סיבה לדגש, כמו שאין בהפקיד, כי פשוט אין לנו דגש תבניתי בפה הפועל והפעיל או משהו כזה, אבל כשיש לנו אחרי החטא, אז אנחנו מתבלבלים. אז כן, הוא הכחיד את החיה והוא הכחיש את הטענות נגדו והוא הכחיל מרוב קור. זה צריך להשתנות. אבל כן אומרים הכחדה והכחדה. לא, הכחדה אוי, איך אפשר להגיד? באמת? כן, כן. איך את אומרת הכחדה? הכחדה. איפה שבמכחול כן מותר להגיד, לא, אוקיי, מכחול, מכחול. לא. כן. צריך להגיד מכחול? כן. כן, כן. נכון. הוציאו את המכחולים. נכון, אתם עוד קוראים לו אמנות. הוציאו את המכחולים, כן. אז אם יש לכם שאלה, למשל כזו, הוא הכחיל או הוא הכיל, אוקיי? אז לא. אין סיבה לדגש. אין סיבה לדגש. זה בעצם המוטיב, קודם לבדוק אם יש סיבה. כן, זו שאלה ממש קלאסית, כי אנחנו כל כך טועים בזה. זה ממש קלאסי. זה לא קשור לזה, אבל זה להחליט או להחליט? אפשר גם וגם, במקרה הזה, כן. באופן כללי, שימו לב, זה חוזר על עצמו העניין הזה שתלמדו את החוקים, כשאני אומרת אין סיבה לדגש, באמת אין סיבה לדגש, אין פה דגש תבניתי בבניין הפעיל. זה לא שיש דגש תבניתי בפה הפועל ולכן צריך או משהו כזה, כי אם היה דבר כזה הייתי מלמדת אתכם, כמו בבניין פי הפועל להתפעל. גם אפרופו, לפני רגע היינו בנפעל, אבל אם אני שואלת אתכם, אני מוחקת רגע, הוא אתמול נקבע, מחר הדבר ייקבע. אוקיי? ייקבע. כי יש לי פה את הדגש שהמשלים במקום הנון, כן, הוא אתמול נקבע, הוא מחר ייקבע, ופה אין סיבה לדגש. כי אין לי דגש תבניתי בבניין נפעל, וזה לא בגד כפת אחרי שבנח, אז פשוט אין סיבה. והוא לא משלים כלום, אותיות השורש כאן. כן, אז זה קורה הרבה הדברים האלה שאנחנו אומרים ייקבע כי אנחנו אומרים נקבע. אז אנחנו עושים אנלוגיה. חשבתי על זה, אם חוזרים לשם הפועל, כן. כאילו קביעה, כן. אז זה עוזר לדעת אם צריך להיות דגש או לא, או שאני דמיינתי. תראי, לא, כי את יכולה לחזור לכל מיני דברים, ואז את חוזרת, אז את יכולה לחזור לנקבע ולהגיד, אוקיי, אז בנקבע יש לי... כן, אני אומרת, בסדר, נכון, בקביעה אין לך, כי זה אחרי שווה נע, אז גם כאן אין סיבה לדגש.
אבל את יכולה לחזור לכל דבר, ולהגיד אוקיי, אבל הוא אתמול נקבע, אז כאן כן יש לך, כי זה אחרי שבנח. אז זה גם יכול לבלבל אותך לכיוון אחר. כן, אז פשוט צריך לשים לב, לפעמים שאנחנו הוגים כל מיני דברים, סתם כי אנחנו עושים איזו אנלוגיה כזאת, נוח לה. זה הבנתי, הנקבע זה בגלל השבנח. השבנח. זה לא איזה... לא, זה רק בגלל שזה בגד כפת זה שבנח, כי אם יהיה לך נכנס, אז אין. כי אין דגש תבניתי בבניין יפעל. אוקיי, אז ייקבע, ואם הוא אתמול נשכח, אז הוא מחר... רגע, לא הבנתי. ישכח, כן? נכנס, למה לא? נכנס זה כמו נקבע, לא? נכנס זה כמו נקבע. פה יש לנו בגד כפת אחרי שבנח. כן. כאן אין לנו בגד כפת. אוקיי, אז אין פה דגש תבניתי בבניין הזה, אז אין לנו סיבה לדגש. יש אותיות שבכלל לא יכולות לקבל דגש או שאין דבר כזה? גרוניות. אותיות גרוניות לא מקבלות דגשים בכלל. אוקיי, אז תשימו לב לעניין הזה שאלה ממש שאלות קלאסיות של אין סיבה לדגש, אבל אנחנו רגילים להגות משהו סתם כי אנחנו עושים אנלוגיה ממשהו אחר. כן, אז הוא ייקבע והוא יישכח והוא ידבק. אלא איזה אותיות הגרוניות? רייש, כן? א', ה', ר', ח', ז'. אפשר לזכור אותם באח רע. לא, אבל מבחינתי מה שחשוב זה שהחטא והרייש, כי זה ברור שבה' ועין לא יהיו. אולי בעין בעצם? לא, אבל חטא היא גרונית קלאסי. לא, חטא ורייש. אבל ה' ועין זה ברור שלא יהיה. למה? כלומר, מה ההבדל ביניהן לחטא ועין? לא, אז נראה לי הגיוני שלא יהיה דגש באות כזאת, לא יודעת. אוקיי. כאן אמרה לי, זה מורה לעברית שפגשתי שרייש לא נחשב, שבטעות חושבים שהיא גרונית, והיא לא נחשבת. רייש מתפקדת בעברית לפעמים כגרונית ולפעמים לא. לפעמים יש לה השפעות כגרונית ולפעמים לא. וגם ריישים זה גם עניין של הגיעה משתנה. פעם היו הוגים רייש כזאת כמו בכל ישראל, וכולם היו מדברים ברייש הזאת, וזו בכלל לא רייש גרונית, זו רייש מתגלגלת בלשון לגמרי, והרייש הזו, כמו שאנחנו הוגים היום, היא לא בדיוק גרונית, היא בווילון, מה שנקרא בענבל. כן. אבל בשבילנו היא נחשבת גרונית. ברוב המקומות שנלמד היא נחשבת גרונית, כן. כן. היא גורמת להנמכות תנועה, כן. בכל מקרה היא לא מקבלת דגש. היא לא מקבלת דגש. היא לא מקבלת דגש. בסדר. אני ממשיכה. אלא אם יש לכם שאלות כאן על משהו. אוקיי. הופעל. שימו לב שעד עכשיו גם דיברנו ועדיין נפעל והפעיל ועכשיו הופעל. זה בניינים שיש בעצם איזושהי אות שמצטרפת לנו לשורש המקורי, כן? אם השורש הוא נכנס, אז מצטרפת לנו נון של הבניין, ואם השורש הוא עוד פעם, כן? אז היא הכניס, מצטרף. אנחנו מדברים עדיין על בניינים שמצטרפים אליהם איזשהם רכיבים לאות השורש. אז כן, גם פה הופעל, כן, הוכנס. אז מצטרפת לנו ההי. כן, כאן אנחנו בדרך כלל מדגישים את ההבדל בין הופעל לפועל. יש לנו נטייה להתבלבל ביניהם, כן, הוא כונס, הכנס כונס, זה משהו אחר, כן, הוא הוכנס לחדר, כלומר, זה בניין הופעל וזה בניין פועל. פשוט יש לנו נטייה להתבלבל, כי אנחנו ככה רואים את הקיבוץ פתח, וישר אנחנו ככה תופסים אותם כזה אותו דבר. אבל אתם רואים את ההבדל, נכון? רגע, אז כונס זה... זה פועל. פועל. כן. ככה אני רק ככה מדגישה, שלא תתבלבלו. אז בהופעל מצטרפת לנו ההוא, ההי עם הקובוץ בתחילת הבניין, ובעצם זה מלווה אותנו בהתאם לזמן, כן? בעבר יש לנו הוכנס, הופקד, בהווה מופקד, ובעתיד יופקד. הוא יופקד. ציווי אין לנו, כי המשמעות של הבניין הזה היא סבילה. כן, אם הוא הוכנס לחדר, זה משהו שעשו עליו, אין איך לצוות את זה. כלומר, אני יכולה להגיד לך הכנס והפעיל. כן, הוא הכניס, אתה הכנס. אבל ציווי לבניין סביל אין לי.
אי אפשר לצוות על פעולה סבילה לקרות. אוקיי, אז ציווי אין לנו, וגם מקור בעצם אין לנו להוכנס, כן? כמו שיש לנו להיכנס או להפעיל, כן? מה שצריך לדעת כאן, בעיקר, קודם כל גם לא להתבלבל עם פועל, זה לא בניין עם דגש תבניתי, אין לנו דגש תבניתי בעין הפועל, זה לא כמו פוקד, כן? זה הופקד. ושבניין הופעל, אבל זה פחות מתקדם, יכול להיות עם קיבוץ ויכול להיות עם קמץ קטן. אוקיי? כלומר, שתי הצורות תקינות, כן? הופקד או הופקד. עם מה אמרת לא להתבלבל בעבר? עם פועל. עם הבניין הכבד, עם בניין עם הדגש בעין פועל. אוקיי? יכול להיות הופקד, יכול להיות הופקד, הם אותו דבר. שקולים, אם תתקלו, כן? המערכת הורכבה, זה בסדר. או הורכבה, שניהם בסדר. פשוט שתי האופציות אפשריות. או בקיבוץ או בקמץ קטן. כן, זה קמץ קטן. לא קמץ רגיל. זה שהצליל שלו הוא או, כן? הופקד, הופעל. אני לא שוכחת כלום. בכוח או בכוח? בכוח. כי יש לך שוונה בראש מילה, ואחריו אין דגש. בכוח. לכולה. לכל או לכל? לכל. בכל יום? בכל יום. כי... אז איך אני יודעת מתי זה ומתי זה? לא, ממש לא מנחשת, זה שוונה. זה בדיוק מה שלמדנו, זה שוונה. מתי בא לך? לא, פה. מה שהראית פה. לא, זה פשוט יכול להיות כך או כך. פשוט שתזהו, אם במבחן יש לכם משפט, המערכת הותקנה על השולחן, כן, וזה יהיה בקמץ קטן, שלא יהיה לכם מוזר למה זה בקמץ קטן. למה זה קמץ? שלא תקראי את זה המערכת התקנה. אז איך אני יכולה לדעת את זה? למה זה... תחזרי על זה שוב? למה זה גם... בניין הופעל, יכול להיות גם הופעל, כלומר, אין שום הבדל. מבטאים את זה אותו דבר. לא ממש, זה הוא וזה או, אבל זה פשוט שניהם אפשריים, הם פשוט חיים בדו-קיום. אוקיי? אנחנו רואים את זה בעיקר, זה יותר בולט בפעלים שיש בהם גרונית, והפועל, נגיד, נדמה לי שנתתי לכם את זה במטלה, כן? הוא עלה למעלה. או עולה למעלה. אוקיי? אז... סליחה, רגע. כן, הוא עלה לגמרי, למעלה. אז כשיש לנו גרונית בדרך כלל אנחנו יותר רואים את הקמץ קטן הזה. את לא אומרת העלה. אני אומרת, כן. אני אומרת, רואים את זה יותר בגרוניות, אבל אפשר לראות את זה גם לא בגרוניות. רק שתדעו פשוט שזה ממש אקוויוולנטי זה לזה. אותיות שימוש האלה. כן. את אמרת שאתה אותיות שימוש, אז יש הרי דגש משלים. כשזה מיודע. אז רק כשזה מיודע. רק כשזה מיודע. זה בכל, הבט היא בעוד שימוש? זה? כן, הבט היא בעוד שימוש. בכל יום, כן, הבט היא עוד שימוש, זה נכון. השווה הוא נע, ואחרי שוונה אין לנו דגש קל. באותיות בגד כפת, כן, אבל אם זה היה בכניסה, למשל, בכניסה מיודעת ספציפית הזו, אז כבר כן, אז יש לנו דגש משלים, כי זה אחרי עוד שימוש מיודעת. כשאני רואה את המילה בכניסה, אז אני צריכה להבין שהבית היא מיודעת. כן. למה לא לחשוב הפוך? אני אף פעם לא מבין את זה. כי יש לנו תבניתי, אני יודע שזה בעין הפועל של זה. למה לא להגיד כל השאר זה משלים, חוץ מרכבת קטלת? ככה אני פשוט חושב, וכאילו להתחיל לזכור את כל כי זה מקום לטעויות, כל השאר הזה. כמו לדמיין תבניתיים. לדמיין תבניתיים לא קיימים. אבל דווקא... אם אני רואה שזה לא נמצא בפועל, וזה לא בעין הפועל של הפועל, זה בעצם...
זה מקום להמציא תבניתיים, נגיד בהיכנס, פתאום שלא תמציא לעצמך עכשיו שיש דגש תבניתי בפה הפועל של מפעל. כאלה. לא, תגיד את זה להיכנס, זה לא בעין הפועל. נכון. אז זהו. בסדר, אתה חד. אתה לא. חד, אני אומרת, אבל לא כולם מחודדים על הדבר. הדבר. הפועל, אז כל השאר זה משלימים, זה נראה לי נורא פשוט. כל פעם אנחנו נכנסים לכל מיני חוקים לזה שאני לא מצליח... זה לא נכון על מה שאני אומר, אם זה לא בעין הפועל, זה בעצם... וזה לא דגש בגד כפת? כן, בעיקרון כן. בעיקרון כן. הרבה יותר פשוט נראה לי לזכור את זה. בעיקרון כן, אבל כן הייתי עוברת על החוקים של המשלים בכל זאת, שיהיה לפחות גיבוי, לפחות לבדוק את עצמך. אבל מה ההבדל בין בכיתה, שהרי אומרים בכיתה? בכיתה? לא, בכיתה. לא אומרים בכיתה י'? לא אומרים בכיתה? בכיתה. תבחיני, כן? אם זה... כל הדוגמאות ההזויות אם זה... לא בכיתה, לא, בכיתה י'. אם זה ב' עם פתח, זה אומר שהיא קיבלה בעצם את הידיעה עליה, כן? בכיתה. אז כן, דגש משלים אחרי הידיעה, אבל אם זה בכיתה כלשהי? וזה בכיתה מיודעת, זה לא בכיתה כלשהי. לא. לא יכולה להיות מיודעת. אם את כך, היא לא מיודעת. ביתי לומדת בכיתה א'. מיודעת זה לא שזה משהו ספציפי, שזה... כן. עכשיו, זה לא ספציפי. ביתי לומדת בכיתה א', כלשהי. אם את רוצה להגיד ביתי לומדת בכיתה הזו, זה כבר מיודעת. ייכנסו לכיתה? אבל ייכנסו לכיתה. שוב, פשוט תשימו לב, אם יש פתח, תיכנסו לכיתה, אתם יושבים בכיתה. אם יש פתח, זה מיודע. אם יש ו', או יותר נכון, אם אין פתח, אז זה לא מיודע. אז כן אומרים בכיתה הזו? בכיתה הזו, כן. לא בכיתה הזו. וגם פה, כן? תמיד אחרי הידיעה, דגש משלים. באמת? תמיד אחרי הידיעה, דגש משלים. זה כבר בשיעור הקודם, והקודם קודם. חוץ מגרוניות. עוד פעם? ובניינים? עוד פעם רגע? מה? לא. ניסיתי לחפש עוד יוצאים מהכלל. רק שמות עצם מיודעים. לא פעלים, נכון? אחרי הידיעה, תמיד. דגש משלים. כן, יש לכם את זה, וגם דיברנו על זה בשני השיעורים הקודמים, וגם בדף העזר של הדגש המשלים. יש חלק אחרון של הדף, דגש משלים אחרי אותיות השימוש, יש שם את הידיעה ואת שין הזיקה. נכון? מה? הידיעה זה יפתח, נכון? כן. כן, הידיעה זה עם פתח. יש את הטבלה הזאת שנמצאת במודול, אני שוב ממליצה עליה, נכון? כן, גם אני אזכיר שוב. הזאת, העליתי טבלה של... אני לא זוכרת איפה היא, אבל היא פה. איך קוראים אותה? היא פה, אני שלחתי לכם. היא כאן, לשון לאקדמאים תמצית הקורס. יש שם הכל. מה זה הכל? יש שם תמצית של הכל, כלומר כל החומר שצריך ללמוד. איפה אנחנו? עכשיו, כשיש בי, הרבה פעמים יש בי, למה בית שם מקבלת חיריק? נגיד, בי כפר סבא. זה בגלל השוואה. אנחנו אמורים להגיע לדבר גם על זה, אנחנו פשוט לא מספיקים. נראה לי שסגרתי בטעות שנייה את זה. לא, זה היה שם... כן. הנה, בנטיית... כן, זה העונש ליהודים. אין הרבה שפות מנוקדות, נכון? ליכוד. לא, רק שמיות, ערבים. צרפתית יש קצת, לא? זה לא ממש ניקוד, זה האפוסטרופים שלהם, אבל זה לא ניקוד. טוב, פיאל, פועל, התפעל, אנחנו בעצם כבר די דיברנו עליהם, אבל בואו נזכיר ככה שוב. אז פיאל, פועל, התפעל, זה הבניינים הכבדים, אותם הזכרנו בעצם דרך הדגש התבניתי. אז יש... מעניין? כן, בעיקר ככה. אפשר את האחורים, ואז למה אין דגש הבעל או שלא רואים? לא רואים. צריך להיות.
אוקיי, אז אני לא מקבל דגש. פיאל פועל להתפעל, אז יש לנו את הדגש בעין הפועל, בכל הנטייה, בכל הזמנים, בכל הגופים, כן? תמיד הוא כאן. מה? איך את אומרת פיקדת? פיקדת? פיקדת, כן. ואי אפשר להגיד פיקדת? אפשר, אתה יכול להתעכב על זה. רגע, אבל בכל מקרה זה שוונה. שוונח, שוונח. כי אם את חוזרת להוא באותו זמן, פיקדת, הוא פיקד, אפס תנועה בדף. אוקיי? אז יש לנו את הדגש בעין הפועל. שימו לב לנטייה בהווה ובעתיד. יש לנו שווה בראש מילה. כן, הרבה פעמים שואלים איך אני אדע, מה מנוקד, אז כן? מפקד, יש לנו שווה בתחילית. כן, לכל אורך הנטייה. זה גם דגש קל? כאן, מפקד. דגש חזק. דגש חזק תבניתי. דגש חזק תבניתי בבניינים פיאל פועל והתפעל, שנקראים הבניינים הכבדים, כי אנחנו מכבידים עליהם עם הדגש הזה. אוקיי, אז בהווה ובעתיד יש לנו שווה בתחילית. שווה בתחילית. כשיוצא הדופן היחיד שלנו, זה תמיד כמעט, זה בגוף מדבר, בעתיד יש לנו חטף פתח, כן? אני אדבר ולא אדבר, אוקיי? אני מחר אכנס. כן, אני אכנס כנס או אכנס כנס? אכנס. אכנס, כן? אני אכנס כנס מחר. אוקיי? אין סיבה כאן לדגש, למרות שאנחנו בכנס, לא לבלבל. אין סיבה, אני אכנס ואני אספר לכם סיפור. אוקיי? ואני אקבל לעצמי את העבודה. אוקיי? אקבל, אספר, חטף פתח באלף ועתיד מדבר, ולא סגול, אוקיי? לא אני אדבר איתך ולא אני אספר לך. אדבר, אספר, אכנס. תשומת לב. אוקיי? ציווי, פקד. כנס, מה זה כנס? כנס, כנס. יפה. יש לו דוגמאות? כנסו. מה, לדברים שאנחנו מבלבלים את המשמעות? יכולים להיות בבחינה. לא, זו הדוגמה הקלאסית. מה? אין דבר כזה? שלם לי תשלום? כן, אבל זה בסדר. לא, אני צריכה להגיד תשלם, לא? לא, תשלם זה עתיד, כמו תפקד, שלם זה הציווי. בעצם הציווי הוא נגזר לנו מהעתיד, אנחנו בעצם זורקים את התחילית בשביל ליצור את הציווי. כן, תפקדו. ככה בכל הבניינים? שזורקים את התחילית של נופח? בעיקרון כן, כדי ליצור את הציווי אנחנו נפטרים מהתחילית. ראינו את... טוב, לא ניכנס לזה. בסדר, כן, התשובה היא כן. כשנגיע לפעל, לבניין קל, אני אגיד משהו על זה. זהו, זה דגשים לפיאל. נעבור לפועל. תעצרו אותי אבל אם משהו מרתק איתכם או לא ברור. בניין קל זה רק פעל? מה נחשב? בניין קל, כן, זה כל הפעל, הלך. לא, אז רק בניין אחד נחשב קל וכל השאר מקבל? לא, כבדים זה הפיאל פועל להתפעל, הם מכונים הכבדים. שאנחנו מוסיפים להם את הדגש התבניתי. כל השאר קלים? לא, בניין קל נקרא רק בניין פעל. השאר זה לפי השמות שלהם, נפעל, הופעל, לפי. הם כבדים, קוראים להם כבדים בגלל הדגש? או שאין קשר? לפיאל פועל להתפעל קוראים הבניינים הכבדים בגלל הדגש. שאר הבניינים נפעל, הופעל והפעיל לא נקראים כבדים. הם פשוט נקראים בשמותיהם. טוב, פועל קצת די דומה להדגשים של פיאל, אז בפועל כאמור גם הוא בניין כבד, אז יש לנו את הדגש התבניתי בעין הפועל. כאן אנחנו גם רואים בהווה ובעתיד את השווה הזה בראש מילה. כן? אתה מפוקד, השורש פקד הוא בחירה כזאת אקראית, כן? כדי להבין
את המבנה של המילה, כן? הוא מפוקד והיא מפוקדת, זה לא בדיוק מילים שאנחנו משתמשים בהם, כן? אבל הוא משובץ, כן, לתפקיד. הוא משובץ לתפקיד, הוא מקולל, הוא מסוכן, כן? זה המבנה. אז שוב, יש לנו, כמו בפייל, יש לנו תחילית בהווה בשווה, תחילית בעתיד בשווה, וכנ"ל אני בעתיד אשובץ לתפקיד, בחטף, פתח. הפוקד? אני הפוקד. כן, שוב, אל תתייחס למשמעות, כן? אני... הפוקד? אני ידי. כן. אני הפוקד. לא, אבל זה לא כן. לא, לכן אני אומרת, אל תתייחסו למשמעות, כי המשהו זה רק בשביל לראות את התבנית, כן? אני אשובץ, כן? דגש תבניתי בעין הפועל, אשובץ לתפקיד, ואני... נכון, אנחנו אומרים אנחנו אומרים אז לכן צריך לשים לב, כן? אני אקולל, כן? יקללו אותי, אקולן, ואני אטופל, כן? חטף פתח. למה לא משנים את הבניינים? לפי איך שמדברים. יש איזו סיבה, לא? תכף יעבור כל כך על... תראה, בסוף זה יקרה. כן, בסוף תיפול פה איזה... לא תהיה ברירה כבר. אבל זה לא מתאים לכל פועל, אני מסתכלת על זה, זה לא... זה לא מתאים כמעט לשום פועל. מה את יכולה להגיד? כאילו נגיד סללתי? מצולל? לא, ברור, ברור, לא כל שורש נוטה בכל בניין, זה תמיד. אצולם? אצולם, כן. אני אצולם. כן, אצולם. רק לא לשכוח. ואת אומרת אצולם, אף אחד לא מבין מה את אומרת. כשמדברים על מילים כך, תמיד הן יוצאות פתאום בהקשר, זה הכל נשמע מוזר ובליל כאלה של ייצורים, אבל בתוך משפט, אם אני אגיד לך שמחר אני אצולם לסדרה בטלוויזיה, אתה בוודאי תבין מה אני מדברת. סביר להניח שיגידי, יצלמו אותי? סביר להניח שאני אגיד יצלמו אותי. תראו גם... שזה בסדר? אני שואלת אם זה בסדר. כן, בוודאי שזה בסדר. הרבה פעמים עושים התאמה, מה זה הרבה פעמים? אני הרבה פעמים עושה התאמות כדי שיבינו אותי. מתישהו אמרתי לאבא שלי בטלפון שאני נוסעת לכמה שעות או משהו כזה, ואני ממש עצרתי את עצמי לפני הלחמה הזה, אמרתי, אני אגיד לו לחמה, אין שום סיכוי בעולם שהוא יבין. עצרתי, לחמה של מי? ממש עצרתי, אמרתי לו, אני נוסעת לכמה שעות, אבל כן, צריך לעשות התאמות. אבל כן, כן, אצולם. את באמת אומרת ככה ביום? כן, יש דברים שהתרגלתי פשוט. זה לא נורא, אתה מתרגל. זה לא נשמע כזה נורא. מה זאת אומרת? זה באמת לא מדברת ככה. אבל להגיד שהגעתי בחולצה מכופתרת, זה כבר מסתכלים עליך מוזר. לא חסרים דברים ש... איתך, עדינה, אמרתי, ביום שלישי עדינה אמרה לי תודה על משהו, ואמרתי לה בכיף. זה באמת, זה יוצא לי בטבעיות. בכיף. מה? כיף? מילה עברית מאוד. כיף, זה בא מערבית לדעת. זה לא בא מערבית? כיף, לקייף, יכול להיות שזה... כאילו, השורש קיים גם בערבית, אבל הוא קיים גם בעברית. כיף, זה... קייפתי. נחייף, כן? מחר נחייף בקייטנה. נחייף בשיעור אנחנו מחייפים ברגעים. טוב, אז זה הפועל שלנו, ושוב, לא לבלבל אותו עם בניין הופעל, כן? הופקד, כן? שהוא לא בניין כבד ואין לו דגש בעין הפועל, ותלווה אותו ההא הזו, שהיא בעצם הסימן של הבניין, כן? זה לא פוקד. זה לא פוקד, ואין דגש בעין הפועל. זה מה שחשוב פה לזכור. הופעל. מה? הופקד זה הופעל. הופקד זה הופעל, כן. ברגע שיש את ההא הזו, כן. ושוב אני מזכירה, זה יכול להיות גם הופקד ושניהם בסדר. שניהם תקינים. לא תקינים, תקינים. ואני ממשיכה להתפאר. אגב, אם התפסתם לכם באמת בצבע, כפי שהמלצתי, אז שימו לב שגם יש משמעות לצבעים. כן, אני יודע אם אני אחזיר רגע אחורה. אז יש לנו את התחילית כאן בצבע מסוים, ואת התחילית של העתיד בצבע מסוים, ממש יש את ההדגשות האלה. ותכף אני אדבר על הסופיות. אוקיי, התפעל. אז התפעל, הסימן של בניין התפעל, שוב, בניין כבד, עם דגש בעין הפועל. זה ההיט הזה, כן, ההי תף בתחילת המילה.
התפעל בחיריק ויש ואנח, בעצם זה תמיד ואנח, כן? כי זה צורת היסוד. התפקד, מתפקדים, התפקדנה להתפקד, ההית הזאת תמיד מלווה אותנו. שימו לב גם כאן במשמעות שאנחנו חוזרים, נגיד סתם, אני נותנת לכם את המילה משונה, כן? משונה, איזה בניין זה? משונה. הוא אתמול... השתנה. לא, אז הוא אתמול שונה. שימו לב שאתם לא עושים מעברים סמנטיים, כן? מעברים של המשמעות. אם הוא עכשיו משונה, הוא אתמול שונה. אם הוא עכשיו משתנה, הוא אתמול השתנה, כן? אז לשים... נעבור על התרגיל הזה ששלחנו? איזה תרגיל? ששלחנו אתמול? תרגיל שהיה שהיה... לעשות את זה. האמת שכן, אם הספקתם? להסתכל על זה? אני עשיתי, זה חצי פעם. כן. כי זה די אפשר. חמור. זה בדיוק מה שאמרת עכשיו. כן, נכון. כן ולא, זה לא בדיוק מה שיש שם. הדבר היחיד שאני אומרת זה פשוט שימו לב שאם אתם, שאתם רואים את הסימן של הבניין מלווה אתכם, אוקיי? אם יש לך את הפועל משונה, הוא עכשיו משונה, לא במובן של מוזר, במובן שמשנים אותו, הוא... אוקיי? אז את לא יכולה לחזור להשתנה, כי ההית הזאת, הטף של הבניין, היא לא הייתה לך במשונה, כן? אז איזה בניין זה? משונה, פועל, הוא אתמול שונה. אתמול שונה. כמו שראינו עכשיו מפוקד. אז תמיד צריך ללכת לעבר, ככה יודעים. כדי לזהות הבניין צריך ללכת לעבר בעצם, כן, אם זה לא בא באוטומט, ופשוט לחפש את הסימן. אז אם יש לנו מתפקד, אז החיריק טף הזה איתנו, כן, ההית. אז יש לנו בעבר היט, בעתיד מיט. בכל מקרה, הטף תמיד תלווה אותנו, כן? בעתיד, לפי אותיות האיתן, כן? זה האותיות הראשונות של לפי הגופים, כן? אני אתפקד, אתה תתפקד, הוא יתפקד. זוכרים את המושג באותיות האיתן? כן, שיש לנו, כן, יש לנו א' במדבר, י' רגע, אבל התפים, נניח בהשתנה, אז אין והנון. לנו תהית בהתחלה, נכון? השין החליף אותו. כן, כי השין, למדנו את זה ממש בהתחלה, על התופעות בבניין מתפעל, למדנו את זה כשלמדנו על היצורים. שמה? יכול לחזור על זה? שבהשתנה, בעיקרון הסדר הוא היט, כן? הוא התלבש, התפקד. אבל אם יש לך השתנה, אז השין בא לפני התף. השתנה. מתי זה קורה? למה? זה קורה עם אותיות גרוניות, ולמדנו את זה ממש בתחילת הסמסטר. למדנו, הצטדק והצטלם והזדקן, כן? למדנו את זה ממש בתחילת הסמסטר, את התופעות של התפעל. קוראים לזה סיכול? סיכול. לא, כי נגיד יש כל מיני מושגים, ידברו את הסיכול זה כן, כן. כן, אם תחזרו לשיעור ההוא, אז זה שם. כן, הוא התלבש, אז כאן היה סיכול. היה סיכול יצא. מה המשמעות של זה מבחינה ניקוד? אין משמעות מבחינת ניקוד. אין משמעות. כלומר, עין הפועל עדיין מקבלת. כן, אז זה כן. יוצא ככה כי זה נוח יותר להגיע? כן. בהחלט. אוקיי, אז תחילית בחיריק, אחרי השוונח, זה בכל הנטייה. כן, התפקד, מתפקד ויתפקד. הציווי... רגע, שאלה, סליחה. כן, כן, כן. לגבי אין בעיה. הדגש במילים שיש בהן סיכון. אותו דבר. מה זאת אומרת? כאילו דיוק. העין הפועל זה תמיד בקו, כן? גם אם הוא ישתכר, כן. גם אם הוא ישתכר, פה יש לנו דגש קל בתח, ישתכר, עדיין הדגש בעין הפועל, הדגש התבניתי, שבניין יתפעל תמיד פה, זה לא משנה שהיה סיכול. כן? כמו זה. כמו זה. כן, הוא הסתרק. דגש בלם. פה בעצם אין לנו כסור אז ריש, השתנה. אבל הסתכל. להתלבש יש דגש בלם. והשתנה פשוט מה שקורה זה שבגלל שהשורש הוא שין נון יוד, אז היא משפיעה לנו על הקמץ ה' הזה. לא, היי. רגע, איך את יודעת שזה סליחה? בסדר, לא, אבל לא למדנו את הגזרה הזאת. מה אתה חושב שהשורש לא, שנה. שינון היי. כמעט כל השורשים האלה הם בעצם שין, כלומר הם משהו יוד. כמעט כל השורשים האלה, אבל לא למדנו את איזה גזרה. שורשים? בנה, קנה, כל אלה שמסתיימים בה' זה לא. גזרת למד יוד, למד הפועל יוד. אז בנה זה בנים? כן, השורש הוא בית נונים. לא צריך. אבל לא, לא הגענו לגזרות. סרט אימה?
עוד שימו לב. רגע, אז בהתפקד אני יודעת שזה ציווי בגלל הפתח? אז זהו, לא. שימו לב, זה משהו לשים לב בהתפעל. בהתפעל צורות הציווי וצורות העבר הן זהות. הן זהות לנוכח והן זהות לנוכחים. אוקיי, כי... תודה. התלבש, כן, בהוראה, בציווי, התלבש, הרגע, קום התלבש. זה בדיוק כמו התלבש של אתמול. זו אותה צורה בדיוק. אוקיי? ממש זה שווה לצורת העבר. וגם התלבשו, קומו והתלבשו, זה שווה להתלבשו של צורת העבר. אוקיי? בנקבה זה כבר אחרת, כן? התפקדי זה לא כמו... התלבשי זה לא כמו התלבשה, היא התלבשה. והתפקדנה זה לא כמו הן התלבשו. אבל בזכרים שלנו זה בדיוק אותה צורה. לא שזה יותר מדי, כלומר, לא שיהיה לכם הרבה מה לעשות עם זה, אבל עניין של תשומת לב. מה עוד לשים לב? כן, פה סוף סוף, כמו שאנחנו הוגים, בעתיד מדבר, כן, אני אתלבש, זה בסדר גמור, אין פה חתך, יש פה באמת סגול. אוקיי, אני אתלבש ואתכנס לתוך עצמי, וסגול בנטייה בעתיד. יושב בחושך. יושב בחושך. עכשיו זה צרי על ראש. צורה? זה הגזרות. זה גם לא יתפעל. אני צריכה לדעת את זה שזה הצרה? לא. בסדר? לא יתפעל. גם לא. בסדר? כאן? יופי. מה עוד? שמתי כמעט 7 שנים. מה? גם 7 שנים לא יעזרו. 3 שנים לידו. בכללי? לשנות את בידי. סתם לידע כללי, כן, אם אתם רואים, לפעמים יש את הצורות החז"ליות האלה, שבהן, במקום בהן יש לנו נון, נתכנסנו כאן היום, בעבר, כן? נתכנסנו כאן. איך? אז למה? פשוט בחז"ל, בלשון חז"ל, נכנסה הנון הזאת, בחלק מהמקומות, במקום ההי. אבל זה אותו... זה בסדר להגיד ככה וככה? זה בסדר, כן. אנחנו פחות משתמשים בזה היום. למה? כי זה חז"ל כזה כאילו? מה, למה זה תקין? כן, כי זה נכנס לשפה, זה נכנס למקום. אני הזדמנתי במקרה כל מיני פוליטיקאים. לתקידה, כן? שופטים גם. כן, פשוט לשים לב, כן, אם יש נתכנסנו כאן היום, זה לא זה. זה לא אנחנו נתכנס מחר. זו מינון כזאת שהיא באה בעבר, לפעמים, בשלבים מסוימים של טקסטים. איזה בניין זה הכינות? הכינותי? הכינותי. זה מין צורה חריגה כזאת של הפעיל. כלומר, אני הבנתי ואני הבינו. ולא צריך להגיד את זה. זה תיקים. אפשר. לא. אבל מה תקים? לא, שניהם. רגע, אז הבין זה... הבין. הבינותי. אני יכולה להגיד הבינותי. גם זה הבין? אבל לא... למה זה... הנה, חשבתי שזה הבין. למה זה... כי אנחנו נדבר על זה. אנחנו נדבר על זה כי זה גזרת עין כבר. אני חוזרת רגע ל... מה? לא. לא, שבוע הבא. אוקיי, לא, רגע נלחצתי. מה שיקרה פשוט ביום שלישי זה שאני אשאל את ליאורה מה היא מעדיפה, שנספיק לעשות את התופעות בגרוניות או שנספיק לעשות את ההבחנה ביניהם. חזרה למבחן. אין בב לבינים. את שואלת אותה? היא עושה את המבחן? נשים ביחד, מנסים ליישר קו, זה תלוי גם מה האחרים הספיקו. טוב, אני חוזרת לבניין קל. תחשבו שאתם כותבים את הבחינה שאנחנו בעייתיים. אני ממש... לא, אבל פשוט נשמח לראות דוגמאות לבחינות. רואה את הבחינה עצמה. נכון, תשובות. הכי טוב. נכון, יש גם ככה, גם אם תדעינו את הבחינה, קשה לחזור. אני לא יכולה ממש לשלוח בחינה לדוגמה, אני יכולה אבל לשלוח שאלות לדוגמה, לשלוח שאלות. טוב, בניין קל, יש עליו הכי הרבה מה להגיד. גם שלחתי לכם, הבאתם את התופעות של בניין קל, בניין פעל? טוב, אז
הצורה הקלאסית, בניין קל, בעבר, פקד, אכל, שמר, לבש. זה הבניין הכי קל. לא, זהו, שהוא בעצם יש הכי הרבה מה להגיד. כן? אוקיי, זו הצורה הקלאסית ואנחנו מנקדים אותה בקמץ פתח. בקמץ פתח, אכל, אכלתי. אוקיי, קמץ פתח. אז באמת הצורה הקלאסית של רוב הפעלים בבניין קל זו נטיית פעל. הלך, לבש, לקח, שתן, נגע, סבל, הרס. זו הצורה הקלאסית. יש לנו עוד צורה אחת של פעלים בודדים, צורת פעול. כן? מה נוטה בפעול? מה זה? מה? יכול. זה בעצם השורש הכי שימושי. מה זה פעול? פעול, נטייה, אנחנו לא אומרים יכל, נכון? אנחנו אומרים יכול. אז אני צריכה לזכור שפעול זה נטיית הפעל. אז בבניין פעל, הנטייה הקלאסית היא כזו, כן? כמו פקד, אבל יש לנו גם נטייה על משקל פעול. אוקיי? יכול ויגור, תזכרו את שניהם. זה בהווה או בעתיד? בעבר. סליחה, בהווה או בעבר? בעבר. עכשיו אני מדברת על העבר. אוקיי? הוא אתמול היה יכול, אין דבר כזה יכל. אוקיי? אין דבר כזה. זה מלא אומרים. שזה מלא אומרים, כן? הוא לא יכל לבוא ולא כל השטויות האלה, ולא יכלתי ולא יכלת. כן, יכולת. איך יודעים את זה? כך. עכשיו. לא, אבל זה שורש מסוים. איך אני כן. יכולה לדעת שיכל, אפשר יכול אפשר להיות כיכל. עכשיו אתם... אבל אני אסגור את השתי השורשים האלו בלבד? כן, יבוא כן, ויכול? כן, זה כן. הכל? כן, הם גם מופיעים לכם בדף. יש עוד כמה שורשים, קטון, קטונתי, אבל אלה הבולטים יותר, כן? אשר יגורתי בא לי. אוקיי, אז גם הנטייה היא בצורה הזו, כן? יכולתי, יכולת, יכולת, יכולנו, ולא יכל, כן? שוב, אם יש לכם שאלה... אלה יוצאי דופן. כן, כן, אלה נוטים במשקל פעול. כן, אז שוב, אם יש לכם שאלה, יכולת לבוא או יכלת לבוא? כן, אז יכולת. שור שזה נוטה. כך, אשר יגורתי בא לי. אבל כן, יכול זה בעצם הפועל הכי שימושי של העניין הזה, אוקיי? אז באמת, אם אתם רוצים, אפשר להגיד ישירות יכול, כן, הוא אתמול יכול לבוא. אבל זה לא נשמע לנו טוב, אבל אם אתם רוצים להטוס נכון, אז הוא אתמול היה יכול לבוא, אוקיי? יכול היה לבוא, אבל לא יכל. בכל מקרה לא יכל. בסדר? עכשיו, אז אני אוסיף את זה כאן, כן? ליד פקד. אוקיי? עוד צורה של נטייה. אז מה יכול ויגור? זה מה שאנחנו צריכים לזכור? יכול ויגור, זה רשום לכם בדף, יש עוד כמה שורשים פשוט פחות שימושיים. כן, קטונתי אנחנו מכירים. קטונתי אנחנו מכירים, ואנחנו מכירים את זה בעיקר בנטייה של קטונתי, כן? אני קטונתי ולא... גם יגורתי לא חוץ מ... מה? גם יגורתי לא מכירים חוץ מיגורתי. נכון. נכון. ומי אומר יגורתי בכלל? אני אומר את זה הרבה. באמת? מה אתה אומר? אשר יגורתי בא לי? כן. רק את זה אבל. לא בא לי, בא. בא? אשר יגורתי בא. סליחה, שמתי לכם כמה קטן. כל בוקר. קטון. כל בוקר. כן. ככה אני חושבת את הבוקר. כל בוקר. זה פה. לא יודעת מה התקציב של המדרשה, אבל... הקבוצת תמיכה זה פה בשביל. אוקיי, אז תוסיפו לכם גם בדפים, כן, את הצורה יכול. אני אעדן אותם. פה אני מזכירה את שני אלה, למדנו את זה כשלמדנו את ההתאמה ועברנו על דף ההתאמה. תודה, שאני אוכל לדבר. כשלמדנו על ההתאמה, אז למדנו ששני אלה נוטים במלרע, כלומר, הוגים אותם במלרע, כן? פקדתם, שמרתם על הילדים. יש לי שאלה. אני באמת הסתבכתי והיה שם מלרע
אין לי מושג מתי אני אומרת... אני חושבת שהפתרון שלי הוא רעיון מצוין. לאחר זה רע. לא, את לא זוכרת, זה כינוי או שאת לא שומעת את ההבדל? לא שומעת ההבדל, זה משהו. סליחה. לזכור מה זה... לא, אז אוקיי. הפיק בינה אני יכולה לדעת. אוקיי, אז שנייה, בואי נעשה... זה במלרע? בדרך כלל שומעים. בואו ניקח לא התפקדתם, את שמרתם, אוקיי? אנחנו רגילים להגיד שמרתם, כן? כך כולנו אומרים בעצם שמרתם, אז לא. כן? שמרתם. שמרתם ושמרתם. מה? יש דגש מטה? כן, תודה. ברור. בוודאי. זה חוק החיתוף, לא? כן, זה חוק החיתוף שאנחנו צריכים לציין גם אותו, אלוהים ישמור. מה? שנייה. לא למדתם את זה? לא הספקנו. את רואה? אמרתי לך, אנחנו בפיגור. היא כבר לפני שבועיים. אוקיי, אז שמרתם, מלרע. לא שמרתם, שמרתם. שימו לב אליו. כן? שוב, שמרתם על הילדים או שמרתם על הילדים? שמרתם. שמרתן. למצוא לעצמי איזשהו קיום, תודה, שמה? אני יודעת שזה... פשוט זו הצורה הנכונה. זו הצורה הנכונה, כן? שמרתם. שמרתם ולא שמרתן. חוק החיתוף, עוד 5 דקות בדיוק. בסדר? שמרתם במלרע. אוקיי. רגע, פיקדתן זה היה מלעיל? מה? השמרתם זה היה במלרע ופיקדתן? כן, זה במלרע. שמרתם? זה מלרע? מלרע, הטעם הוא בסוף המילה. ובפיקדתן זה גם? כן. לא, הדבר היחיד שאמרתי זה שלא תגידו שמרתם. כמו שאנחנו נוהגים לומר, כי אנחנו עושים אנלוגיה מתחילת הנסיעה. האמת שכל השיעור הזה גורם לי להבין, ולא רק בגלל הפקד, שהמקום שהשפה מתחרבנת בו, סליחה על הביטוי, אבל זה הכי הרבה, זה פשוט הצבא. כאילו שם זה כבר מאבד את זה לגמרי. זה נכון, אבל לא רק זה, כשאת אומרת שמרתם, זה הגיוני, את אומרת שמרתם, כשאת אומרת שמרתי, את אומרת נכון שמרתם, זאת אומרת שמרתם, יש בזה היגיון, עושה אנלוגיה. זה הגיוני, זה הגיוני לעשות את זה. אבל תכף, 5 דקות, לומדים את חוק החיתוף ונדבר על זה. את אומרת שמרתי. את אומרת שמרתי, אני שמרתי על הילד. אוקיי, אני שמרתי על הילד. כן, שמרתי, זה גם הניקוד הנכון, והטעם הוא מלעילי, שמרתי. כן, זה רק הגיוני שתגידי גם שמרתם, כן? זה לא איזו הנפצה שלנו מטורפת. שאני לא חושב שזה מלרע. נכון, לכן אני מדגישה שהצורה הנכונה היא שמרתם, אוקיי? זה לא מולד גם בנפעל? ונשמרתם? נשמרתם לנפשותיכם? כן. טוב, צורת הבינוני, אז שומר, שומרת, שומרים, שומרות, אנחנו מכירים. צורת, היא נקראת בינוני פעול, היא לא מופיעה פה בטבלה. אוקיי, אז אני אוסיף אותה כאן. בינוני פעול. אוקיי, אז זה פשוט הצורות האלה שאנחנו מכירים, כן? שמור. פעור. כן, שמור, סגור, שבור, שמורה, שמורים, שמורות. אוקיי, גם כאן אין שום דגש תבניתי או איזה משהו כזה, אז איך אנחנו אומרים את זה? שבור. שבור. אוקיי, ולא שבור, כן. יש. שבור. אבא שלי אומר שבור, אני משתגעת. קצת מדעתי. התחרפן. גם הבת שלי. אמורה להיות פה? רגע, לא הבנתי. למה פה... למה פה אין ו' ופה? איפה? זה לא הפעול הזה, נכון? זה פעול אחר? זה פועל. לא, עכשיו פה יכול או יגור, זה לא... לא, זה לא זה. אוקיי, אז זאת צורת הבינוני. הפעול זה בעצם הסביל של הפועל, אוקיי? אם הוא שומר, הדבר שמור. אוקיי, זה בעצם הסביל, זה האקטיבי וזה הפסיבי. אוקיי, הוא שמור. עכשיו באמת, ביכול, צורת בינוני הפעול של היכול היא זו, אוקיי? עם ו'. אוקיי? הוא עכשיו יכול. הוא אתמול יכול, כזה, בכל עם חסר, והוא עכשיו יכול. כן? יכול, יכולה, יכולים, יכולות.
כן, וכולי. אוקיי, אז זה ההבדל. זה ההבדל מבחינה כתיבית רק, כן? הוא עכשיו יכול, בחולם מלא, והוא אתמול יכול, בחולם חסר. יש כל מיני תראו איזה מילים כתוב. שהם כאילו נשמעים בבניין, אבל זה לא סביל. נגיד, או בעצם כן. מה למשל? אם שואל אותי אם יכול, אז אני צריכה להגיד שזה עובד וזה עבר. אבל כן, פשוט תשימו לב לזה, מבחינת ההקשר. את יכולה לדעת? כן? רגע, אז פעול זה רק בעבר, והפעול זה בהווה? לא הבנתי. אמרנו שיש לנו שתי צורות נטייה בעבר. יש לנו הפעל, שזה הרוב, המוחלט, הגורף, ויש את 2.5 שורשים האלה שנוטים בפעול. שזה רק בעבר. כן, בעבר. עכשיו, צורת הבינוני הפועל של פקד, של הרגיל, כן, שמר הוא שומר, אוקיי? ואם אנחנו הולכים לסביל, הבינוני הפעול הוא שמור. אוקיי? עכשיו, הבינוני הפעול של המשקל הרוב, פעול, הוא יכול. וההבדל היחיד פשוט שבעבר אנחנו כותבים את זה כך, ובהווה כך. בסדר? כן. צורות נוספות של בינוני פועל. יש פה באמת, אני לא סתם אומרת שהבניין קל הוא הכי קשה, כי יש בו יותר חריגים. יש לנו את השורשים שנוטים בצורת פעל. אוקיי? וכאן הם... כן, בעיקרון יש לנו את הפועל, את הפקד, אבל יש הרבה שנוטים כך. אלה כל הישן, רעב, צמא, גדל. נכון, יש את אלה של הוא יושן עכשיו, כן? היא יושנת. כן, טוב. אוקיי, אז נלך לפי ישן, ישן, ישנה, ישנים, ישנות. רק בישן יש שיבושים, ברעב וצמא. כן, נכון, אף אחד לא אומר רעב, אבל כן אומרים גודל, נכון? היא גודלת יפה. כן, אז היא גדלה. היא דבקה, כן, הוא דבק במטרה ולא דובק במטרה. אז אין רשימה של תהליך? יש, זה פה, זה פה. לגמרי, כן. אוקיי, בבניין, כתוב ממש, במשקל פעל איתו, בטל, בשל, גדל, דבק, דשן, זקן, חרד, טמא, יגע, זה פשוט כך. זה פשוט כך. רגע, אמרנו שמי שכתב את כל החוקים האלה זה מישהו שישב על התנ"ך ופשוט, כן, זה פשוט... זה כתוב, ישנה בתנ"ך? ישנה, כן. ישן, ישנה, ישנים, ישנות, טמא, בשל, כבד. כן, יש לכם ממש ממש את כל הרשימה המלאה פה. קמל, קרב, שלב, שלם, שמן, שפל, עמל. נזכור את כולם. כן, הוא עמל על מלאכתו ולא עמל. שמור, את הולכת לעבר, זה נשמע, זה נפעל. לא, don't do that. כן, זה הבינוני הפעול של שומר. זה הבינוני הפעול של שומר. אמרתי קודם הולכת לעבר. אבל את הלכת לעבר הלא נכון פשוט. אם את בבניין נפעל, הנון צריכה ללוות אותך. אם את בבניין נפעל, זה נשמר. זה הסימן של נפעל. אז שמור מה? זה הבינוני הפעול של בניין קר. זה בדיוק מה שאמרתי שאני מוסיפה. זה בעצם הצורה הסבילה של הבינוני הפועל. הוא שומר, הדבר שמור. אם את בבניין נפעל, את תראי נון. לכן אנחנו גם עושים את השיעור הזה, עושים את ההבהרה, את החזרה הזאת, אוקיי? זה לא יכול להיות בניין נפעל, כי הנון הזה לא מלווה אותנו כאן בשום צורה. בסדר? אני עוברת לעתיד. העבר של שמור זה שמר. העבר של, כן, כלומר של הבניין הזה, של בניין קל זה שמר. כן. בעתיד.
בעתיד לצד הנטייה יפעול, כתוב כאן יפעול, כן? הוא יפקוד והוא ישמור והוא יכתוב. יש לנו גם נטיית יפעל, אוקיי? זה פשוט תלוי באיזה שורש. אני רק מפרקת בעצם את השפה פה, זה מה שאנחנו עושים, כי אם אני אומרת לכם שאתמול הוא למד, אתם כולכם תגידו לי שמחר הוא ילמד ולא שהוא מחר ילמוד, אוקיי? אנחנו יודעים את הדברים האלה, כן? הוא מחר ילמד והוא מחר ישכח והוא מחר ייקח. כן, אוקיי, פשוט... יתרום נגיד? מה? יתרום, הרוב נוטה ביפעול. יסבול. יסבול, לכתוב, כן? אבל ישכב לישון וירכב על אופניים, אוקיי, אז זה פשוט תלוי. מה עם ירכב על אופניים? מה? סליחה? ירכב להרגיל ולא לרכוב. אוקיי, אבל. הוא בעתיד ירכב. הוא בעתיד ירכב, אבל כל הפעלים נוטים בלפעול, לרכוב על אופניים. זהו, לרכוב, אוקיי. כן, לרכוב על אופניים, חוץ כל אחד, לשכב. נפלא, נכון? כן, רק לשכב נוטה בפתח. זה שורש היחיד? זה השורש היחיד. אוקיי? אז הטבלה בכלל צריכה להשתנות, כאילו, זה... כן, זו טבלה מאוד... נראה לי שזו הייתה מצופה גם בתיכון. מאוד של הדיפולט. כל יום, כל מילון. כן. זה לא נכון. אוקיי, אבל לכתוב, לרכוב, לשמור, לנהוג, ללמוד, לסבול, whatever, אוקיי? וכולל לרכוב, כן? שפה אנחנו טועים, לרכוב, אני יוצאת לרכוב על אופניים. מה עם שבע? לסבוע. לא אומרים לרכב, אומרים לרכוב, זה בדיוק מה שאני... הוא ירכב, כן. הוא ירכב על אופניים, אבל הוא יוצא לרכוב. אוקיי, היחיד פה שהוא יוצא דופן בצורת המקור, מקור זה שם פועל, כן? דיברנו על זה כמה פעמים שצורת הלמד פלוס השורש היא צורת שם הפועל. אוקיי, אז רק לשכב פה הוא יוצא דופן, השאר זה לפעול, ובעיקר לשים לב לרכוב הזה שאנחנו טועים בו, אז לכן זו גם יכולה להיות כזו שאלה טריקית. למה בעצם אומרים לשכב ולא לרכוב? מקורות. מה שבמקורות. כל בגלל בת שבע. מה שבמקורות הוא מה שקובע. אוקיי, שימו לב. רגע, אומרים לנפול או ליפול? אומרים ליפול. למה? ליפול. כי יש להם דגש משלים, בגלל הנון. הנון הזאת שהיא עוד חלשלושה, שהיא כל הזמן מדמה לנו. גם הרי על החוסן שלה, לא, שהיא עושה מה שבא לה. אוקיי, רגע, נראה ש... גם נגיד במילה כמו לגשת, גם... אלה שוב, זה כבר שורשים שעושים בעיות, לגשת שורש נגש, ואז לפעמים יש לנו... ותוכלי לחזור למה זה לרכוב וזה לשכב? פשוט לשכב, זו הצורה, זו הצורה התקנית, כן? לפעול, הכל נוטה בלפעול, חוץ מלשכב, הוא יוצא. טוב, דבר... אלה אני חושבת שהן נטיות שאנחנו כן באות לנו אוטומטית. אני אשמור, אלמד, האלף בסגול, האלף שמדבר, והשאר בחיריק, תשמור, ישמור, נשמור, אנחנו הוגים נכון, שמור, שמרי, שמרו, שמורנה, בציווי, אנחנו גם הוגים נכון. טוב, מה שלא ציינתי עד עכשיו, זה מה שצבוע לנו באדום בטבלאות, זה סיומות. שמרו ושמורנה זה אותו דבר, נכון? שמרו זה לזכר ושמורנה זה לנקבה. אני לא יכולה להגיד לנקבה שמרו. בעיקרון לא. שמרו בבקשה על הבן שלי? לא? שמורנה, זה התקנית, זה בסדר, זה לא אומר שאת צריכה עכשיו להתחיל להגיד שמורנה לכולם, אבל... לא, שמורנה זה גם לזכר וגם לנקבה? שמורנה? לא, שמורנה זה רק לנקבה. זה שמור.
מה? למישהו אני אומרת שמור. כן, ולרבים שמרו. כן. רק שיש לך רק בנות מולך, את יכולה להגיד שמורנה. רק לנקבה או רק לנקבה? לנקבה. למה? בגלל השוואה. וואי, אנחנו צריכים לדחוף את זה, אלוהים. אני לא יודעת מה לעשות כזה. מה? כלומר, אם יש שווה, אז לפני זה בא חיריק, זה הכלל? זה הכלל. בסדר, שימו לב שאם נסתכל רגע ממש ככה עברנו... מה הכלל? שלפני שווה אותיות השימוש הם בחיריק, לי כתיבה ולי קריאה ולי נקבה, בבהירות. כל שווה? לפני כל שווה? כן. בזהירות. לפני שווה בראש מילה בעצם, בזהירות. יש גם יוצאים מן הכלל, תכף נגיע אליו. שיותר יוצא מן הכלל. רגע, אבל כשאת אומרת נקבה לבד, איך אפשר? אפשר גם וגם? נקבה ונקבה? לנקבה? לא, בלי לי. זה פשוט תלוי באיזה יצורים יש לך שם. זה כמו שאת אומרת דברים, אבל את אומרת מלכים. פשוט תלוי איך, נכון? כן. זה פשוט תלוי איזה יצורים יש לך במילה. אז נקבה, את אומרת נקבה, כי קשה להגיד אבל נקבה. בעיקרון אני יכולה. מה? בעיקרון אני יכולה. את יכולה. נקבה. את יכולה. זה אומרים מקלין פול. לא, זה לא. לא פשוט. אבל למה? זה סרט אחר לגמרי. אוקיי, שימו לב, לא הסתכל... אומרים לנפול, אומרים ליפול. למרות שזה נכון שבביטוי מעט לנפול, אומרים לנפול. לנפול? למה? למה? עכשיו למה? כן, אומרים מקלין פול. בקיצור! לא, אבל רגע אמרנו שלא אומרים לנפול, אלא ליפול. אמרתי לכם 7 שנים, נכון? טוב, אני יכולה למחוק רגע? רגע, זה צריכה לפרט את זה. מה? למה פתאום הליפול הופך ללנפול? אני מניחה... מקורות. אני מניחה שהתשובה לזה זה שאם אתה רוצה להגיד לנפול באופן כללי אתה יכול, כי זה הופיע איפשהו, אבל אנחנו יותר אומרים ליפול, זה יותר בשימוש, זה יותר מקובל. רגע, אבל לנסוע? לנסוע, זה גם דיברנו, נכון? אמרנו שזה לנסוע ולא לנסוע. אומרים לנסוע. ולמה שם זה לא... לנסוע. למה שם זה לא נופל? פשוט חלק מהפעלים, אמרנו בזמנו שדיברנו על האנשים, אמרנו שחלק מהפעלים נוטים כך וחלק מהפעלים נוטים כך. לנסוע ולא לנסוע, כן? לנסוע זה נכון, אבל ליפול וליטול ידיים ו... אבל זה אתה תיסע, לא תנסע. אתה תיסע, כן. כן, עברית צחקש. יש לי ידיד שאומר עברית ויצחקש. ביצה. ביצה או ביצה? ביצה. אין. ביצה. יש דברים שגם אני אומרת, לא יקרה. אני אמשיך להגיד. שימו לב, הסתכלנו על כל טבלה ככה, על הרוחב בעצם, על הסימנים של כל בניין, אבל שימו לב לכל האדומים שיש לכם בדפים, כן? אלה פשוט המוספיות, הסופיות של הנטייה של הפועל, כן? פקדתי, זה אני, ואתה פקדת, ואת פקדת, ובפקד אין לנו סופי, והיא פקדה, ואנחנו פקדנו, פקדתם, פקדו, וכן, אז כל מה שצבוע לכם בעצם באדום זה הסופיות, והן, אם נלך לאורך, הן משותפות לכל הבניינים, כולם, אין הבדלים. כן, אני פקדתי, ואני הפקדתי, ואני נפקדתי, ואני פוקדתי, ופיקדתי, כן? הסופיות של הפעלים, בכל הבניינים, אם נרד, האלה שבאדום, כן, הם תמיד אותן סופיות. זה באמת, אין מה להרחיב על זה. אפשר רגע לראות את תפקדו? את? נוכחים? תופקדו? זה היה נדמה שיש בזה דגש. תפוקדו. בואו נדבר על חוק החיתוף. אתם מרשים לי בעצם לעשות עוד 10:45, כי התחלנו ב9:15? כן? יש הסכמה כולה? חוק החיתוף, יש עליו דף? יש עליו דף, כן. אז בואו נדבר רגע על... על חוק החיתוף, כל מורה מחליט מתי הוא מדבר עליו, אפשר לדבר עליו רק כשלומדים על השוואים.
ובפרט על השבעים הנעים, או כשמדברים על מערכת הפועל. אוקיי. לכתיבה אומרים, נגיד. לכתיבה. בלי דגש. כן. כי אין סיבה לדגש בעצם, כי זה לא אחרי שווה נח, וזה לא בראש מילה. אוקיי, חוק החיתוך קורא לנו, ואנחנו רואים אותו באופן מאוד מאוד סדיר במערכת הפועל שראינו עכשיו, קורא לנו בעצם משום שתנועות גדולות לא אוהבות להיות בעברות רחוקות מהטעם. אוקיי? אני אפרט. חוק החיתוך הוא זה שיוצר לנו את השוואים הנעים. נכון, את השוואים הנעים. נכון, כשלמדנו שוואה, כל הזמן אמרנו מקורו בתנועה, כן? אז מה הכוונה מקורו בתנועה? אז בואו ניקח שנייה דוגמה. רגע. אני רוצה רק על המשפט, כשעברות לא אוהבות להיות רחוקות. כן, כן, אני כבר אחזור על זה. אין לכם את הדף במקרה? לא. חוק החיתוך והיווצרות שוואים נעים? אז איפה זה היה אני אזכיר. בואו נראה עכשיו מה קרה בשמרתם הזה, כן? למה נהיה לנו שמרתם? אוקיי? אז ניקח, אנחנו יוצאים תמיד מצורת המקור. אז היה לנו שמר. נכון, היה לנו שמר, ואז הצטרף אליו תן. עכשיו, מה קורה כאן? הטעם הוא כאן, כן? שמרצ. תאמינו לי, כן? אמור להיות כאן. ואז מה שקורה זה, בעצם יש לנו, אם נחלק לעברות, ואת זה אנחנו כבר יודעים לעשות, כן? בעצם יש לנו כאן עברה, אני מתחילה באפס, אוקיי? עברה ראשונה, עברה שנייה, עברה שלישית, והתנועה הזו, תנועה גדולה, קמץ, נכון, למדנו? כלומר, להבחין בין אורכים, תנועה גדולה, והיא רחוקה מהטעם, היא רחוקה 2 מקומות מהטעם. אוקיי? תנועות גדולות בעברות פתוחות לא אוהבות להיות רחוקות מהטעם. ואז מה שקורה, הן לא אוהבות, כן? לא אוהבות כפליים. כן? ואז מה שקורה הוא שהן נחטפות. אוקיי? נחטפות, כלומר, הופכות לשווה נע. אוקיי? וכך קיבלנו את שמרתם. בעצם זו הפכה לשווה. לא אוהבות להיות רחוקות מהטעם, ואז מה? ואז הן נחטפות. הן הופכות לשווה נע. זה חוק החיתוך. אוקיי? מה זה נותן להן? מה זה נותן להן? יותר, זה מקל על ההגייה. אוקיי, עכשיו במערכת הפועל זה מאוד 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 סדיר, התהליך הזה. אוקיי? סדיר. זה תהליך שהוא סדיר. בואו, למשל, אבל כן ניקח דוגמה משם העצם, שזה יהיה לכם פשוט הרבה יותר מוכר, אוקיי? אם יש לי את המילה דבר אחד, ואז, איך זה ברבים? דברים. למה זה דברים? כן, כי באה הסיומת, אוקיי? ואז אנחנו מחלקים לעברות, כן, דברים, אוקיי? לקמץ הזה לא נוח להיות רחוק מהטעם, כן, הוא מרוחק לפחות 2 עברות מהטעם, אז הוא נחטף. שווה. כן, הוא נחטף והופך לשווה. דברים. זה שוב, זה קצת עניין שנוצר בעצם מעייפות הדיבור, עייפות ההגיעה, כן? אנחנו לא נגיד דברים, אנחנו רואים דברים, אנחנו מחטיפים, כן? מחטיפים את ההגיעה. ואז גם העברה, יש פה רק 2 עברות. כן, ואז בעצם אנחנו אומרים ששווה נע מצטרף לעברה שאחריו, מבחינת החלוקה לעברות. אז גם בשמרתם זה רק 2 עברות. אבל יש כאלה שאומרים דברים. כן, שוב, זה עניין של היצורים שסביב הניקוד ואיך נוח להגיד. אוקיי? אז כאן אני מדברת על תנועת הקמץ, אוקיי? קמץ, שהוא רחוק מהטעם, לפחות 2 עברות, הוא נחטף. אז גם בשמרתם זה רק 2 עברות? שמר, כן, אז אוקיי, זה שווה, נכון. בראש מילה, זה שווה. כן, הוא שמר, זה מקורו באפס תנועה, ואנחנו נחלק כך. שווה סוגר, שווה מצטרף. אז כן, אלה 2 העברות שלנו. זה חוק, נכון? שווה סוגר עברה, ושווה מצטרף לעברה שאחריו. יש לי שאלה כאילו לא קשורה, סליחה שאני עושה את מחטף.
לא נורא. את נחתה או את נחתה? את נחתה. אוקיי. איך זה שיש אנשים דתיים מאוד שמדברים עברית נורא? או שלפחות נדמה לי שהם מדברים עברית נורא. לא שולטים טוב. אבל אם אתה לומד כל כך הרבה, אתה אמור לדעת, בדרך כלל עברית יותר תלמוד טובה. וזה, אז איך אתה לא, כאילו נגיד, אני פשוט חושבת על שרים או חברי כנסת דתיים, מדברים עברית לא קרה. זה לא הגיוני שהם ידברו עברית יותר טוב? שתי אפשרויות, או שהם לא באמת שולטים מספיק טוב, או שהם לא עושים, או שהם עושים כך. יגנבו וישחדו. כן. ויעשו. כן, או שהם לא שולטים מספיק טוב באמת, או שהם עושים את ההפרדה בראש, יש להם שפת כאילו יומיות ויש וגם בשמרתם זה מין רע, נכון? בתחנת רדיו שלהם הקרינים מדברים בעברית מושלמת. באמת? אני במקרה, לפעמים אין לי קליטה בדרך ליבנה. אוקיי, אז בקמ"ס אתם יכולים לזכור את הג'ינגל של ליאורה המציאה שהוא גאוני 012, סתם, כי בא לי להיחטף. כי בא לי מה? להיחטף. כשסיפרו לי את זה, אני נפלתי, אני חצי יום הייתי. סתם, כי בא לי להיחטף. זה גאוני. אבל זה רק שלוש... בקמ"ס. בקמ"ס. מה? מהשנייה והלאה, גם שנייה, שלישית, רביעית, חמישית יכולות להיחטף, אבל זה השנייה והלאה. זה לא יקרה פשוט. כן, אבל קמ"ס צריך להיות לפחות 2 עברות מהטעם כדי להיחטף. לא, לשלוש יש דוגמאות. כשעברה שלישית נחטפת יש לזה דוגמאות. אני זוכרת שדיברנו על זה בכיתה. לא? אלה הדוגמאות, כלומר, אלה הם מתכתבים. לא, שמספר 3 נחטפת גם. היא נגדת, לא, אני לא זוכרת את הדוגמאות, אבל אני חושבת שהרוב... זה לא קורה אבל בכל... נדיר, אבל כן. לא, אבל... נניח אם את לוקחת דבר, מי שמחלק את הדואר, זה לא משתנה. דברים כי, אוקיי, למה לא? כי איך אנחנו מנקדים דבר? כך. דגש תבניתי של משקל בעלי המקצוע. זוכרים? כן. כן, כמו טייס וכתב, אוקיי? מה? זה מה? דגש תבניתי בעין הפועל של משקל בעלי המקצוע. זמר, ספר, כתב, חשב, כללי. זה חוק הזה? כן, עכשיו, טוב, קודם כל זה פתח, זה לא קמ"ס, זה עניין אחר, אבל... אני לא יודע. לא, בסדר, אבל... אתם זוכרים מה עושה הדגש? הדגש החזק. כן, והוא מחלק לנו את העברה באמצע. בואו ניקח, בגלל שו' פשוט לא נוח ויזואלית, כן, ספרים. כן, הספרים שלי. היא מחלקת את העברה באמצע, ואז זו העברה סגורה, נכון? כי בעצם אמרנו שזה כמו ספ פרי. כן? זוכרים? פרים. אוקיי, אז זו בעצם העברה סגורה. אוקיי, אז בעצם מה שזה אומר שהדגש החזק מחזיק את העברה, היא לא תחטף. אוקיי, זו סגורה, זו פתוחה וזו סגורה. אוקיי, אז זה ממש לא התנאי הזה, זה ממש לא התנאי של תנועה גדולה בעברה פתוחה שרחוקה מהטעם. זה ממש תנועה קטנה בעברה סגורה. קטר. כי אפשר להגיד, אני חייב גם אם למצוא זה את יהיה דבריכם, זה לא יחטף. דבריכם. אוקיי, אבל לא, בואו לא נתפזר על יותר מדי דוגמאות, אני רוצה שנשאר בעיקר פה במערכת הפועל, כי מה שקורה באמת עם חוק החיתוף, זה שבמערכת הפועל הוא מאוד סדיר, ובשם העצם חריגיו רבים. אוקיי, אז... אנחנו לא מנקדים, למה זה חשוב לי בעצם? אנחנו לא צריכים לנקד. אז תכף נמשיך עוד קצת, ואז ניתן נגיד דוגמה לשאלה, בסדר? אוקיי, אז יש לנו כך. התנועות שנחטפות... לא. סליחה. אני לא אחר יוטיוב. אני דתייה. בסדר? זה השאלה העברית כאילו. אוקיי, אז הקמ"ץ רלוונטי עליו ה-012 הזה. חוץ ממנו יש לנו את הפתח, את הצירף ואת החולם החסר. אוקיי? אלה התנועות שנחטפות. אוקיי, בואו נמשיך בפתח. עכשיו, הן נבדלות מהקמ"ץ שהן לא צריכות את ה-012, הן צריכות רק 0-1.
אוקיי? מספיק להן 0-1. הן נחטפות שהן לפחות מקום אחד מהטעם, אוקיי? לא שניים. אז אם יש לנו הוא שמר, סליחה, הוא שמר, כן? והיא, איך אנחנו רואים על היא? שמרה. נכון? אז מה קרה פה? נוסף לנו ה... הפתח עכשיו, אנחנו מדברים עליו, הוא בעצם זה שנחטף. כן? אז בעצם היה אמור להיות, כן? שמרה, לפתח לא נוח, מקום אחד מהטעם, והוא נחטף. אוקיי? הוא נחטף. אותו דבר אנחנו נראה בעצם בשמרו. לא, סליחה, פספסתי משהו. כן, תעשי את זה שוב. אני גם... אני לא מבינה למה זה במם ולא בשין. עוד פעם. למה בפתח צרב וחולם חסר? כאילו, למה זה לא שמרה? למה זה לא שמרה? כמו שמרתם, כן. כי זה לא אותם תנאים. כאן אנחנו בעברה סגורה. אנחנו מדברים על תנועות שלא נוח להן. כן. בעברה פתוחה, כשהן רחוקות מהטעם. כן. אוקיי? אז כאן זו עברה סגורה, זו עברה פתוחה. אוקיי? לקמץ לא נוח לפחות 2 מקומות מהטעם. לפתח לא נוח, עברה אחת מהטעם. אוקיי? וגם ליד. אבל מה הקשר לעברה פתוחה או סגורה? כן, אין קשר לפתוח ולסגור. לא, כי כשזה סגור זה לא נחטף. כשהעברה סגורה זה לא נחטף. זה לא אמרת, רגע. כשהעברה סגורה זה לא נחטף? בואו נכתוב את זה רגע. את יכולה לתת עוד דוגמאות לתנועות סגורות שלא נחטפות? כן. כן, בעצם אם יש לך נגיד, נשמרתי, אוקיי? אני נשמרתי, אז כן, יש לנו שווה נח, עברות סגורות, לא קורה כאן כלום. לא קורה כאן שום דבר. הבעיה מתחילה כשיש תנועות בעברות פתוחות שרחוקות מהטעם. זה בעצם מסביר את מה קרה כאן. זה בעצם מסביר למה אנחנו אומרים שמר שמרה ולא שמר שמרה. כן, למה אומרים שמר שמרו ולא שמר שמרו. אוקיי? סגורות לא נחטפות, סליחה שאני חוזרת. סגורות לא נחטפות. וגם אם הן רחוקות, אם הן קרובות לטעם, הן לא נחטפות. למשל, זה מה שקרה בעצם בשמרתם, אוקיי? כך הגענו למצב הזה שאנחנו צריכים להגיד שמרתם ולא שמרתם. למה אני אומרת שמרתי ולא קורה לי כלום? כי איפה הטעם? הטעם בשמרתי. אני שמרתי? שמרתי. אוקיי? הקמץ קרוב, אז אין לו בעיה והוא מתקיים. אבל זה גם בגלל שזה פתוח. כן, זה פתוח, אבל למה זה לא נחטף? כי הטעם פה, 0-1. אוקיי? הוא לא רחוק מהטעם 2 מקומות. את צריכה, היא לימדה אותנו, יהודית, להגיד, שאמרתי, ואז את כאילו מבינה איפה הטעם. זה אמרנו כשלמדנו על הטעם, שבכלל, אם אנחנו רוצים להבין איפה הטעם, אנחנו צריכים לנסות להעריך או לצעוק. זה אמרנו, כן? זוכרת, עדינה, שכל מה אמרתי לכם, כן? אם את קוראת לי מחוץ לחדר, ואני רוצה לקרוא לך, ואת מחוץ לחדר, אני אגיד עדינה ולא עדינה. כן? אז כן, הלצעוק או להעריך זו אכן שיטה. כן, לשמוע את הטעם. בסדר. אז אם ככה, שוב, תסתכלו על נטיית הפועל, על כל הנטייה, אתם תראו, כן, אתם תראו בבולד, ממש בבולד, יש אות בבולד, תסתכלו, אתם רואים את זה מולכם? למי יש את זה? את הדף, ממש הסתכלנו קודם, את כל הטבלאות. כן, אז פקדה, אתם רואים שהקוף בבולד? כן. אוקיי? כי היא נחטפה. בעצם זה מה שראינו פה, כן? שמר, שמרה. אחר כך רואים את זה גם בפקדו, כמו שאמרו, הקוף בבולד כי היא נחטפה. אוקיי, אז... כי לא קשור, כי מיכה שאל על דברים לעומת דברים.
אוקיי, אז בעבר יש לנו את השמר שמרה. אוקיי, עכשיו בואו נמשיך, נראה דוגמאות בצרה. עכשיו צרה חולם חסר, הם מתנהגים אותו דבר, אוקיי, אבל לפחות מקום אחד מהטעם. אם בהווה יש לי שומר, אוקיי, שומר, שומרת, שומרים, שומרות. מה קרה בשומרים? כן, שומרת ולישה, מה קרה בשומרים? זה היה אמור להיות לי שומרים, שומרים. כן, צרה, מקום אחד מהטעם, 0, 1, ונחתך. כן, אותו דבר עם שומרות. שומרים, שומרות. נכון, נכון. גם הצרה אז מסתפק בברכה? גם הצרה, כן, כן, שלושתם, אמרתי, רק הקמץ יש לו את הסיפור של ה-0, 1, 2. סתם קיבל לו לחטף, השאר ב-0, 1. אוקיי, שומרים. זה אגב מסביר לנו, כשלמדנו את השוואים, ואמרתי לכם שצריך לחזור לצורת יסוד כדי למצוא את השוואה הענה, אנחנו אמרנו כמה לחזור לאותו זמן. אז למשל, היה לנו את משתוללים, נגיד. ואז אמרתי לכם, תחזרו למשתולל. אוקיי, ואז הרבה אמרו לי, אבל איך אני אדע שיש פה צרה ולא שיש כאן משהו אחר, ולא שיש כאן שווה, ולא שיש כאן סגול. אוקיי, אז בואו נעשה הפוך רגע. כן, הוא משתולל. אין בעיה. ביי ביי. כן, אז הוא משתולל, אני מוסיפה לו את האם. אוקיי, משתוללים. ואז שוב, הטעם, מקום אחד מהטעם, והוא נחטף. אוקיי, וככה אנחנו מקבלים אותו. רגע, זה היה משתוללים. זה היה מה? ממש מהר? זה במקום אחד? כן, אמרנו, רק הקמץ צריך 0, 1, 2, השאר צריכים 0, 1. כן, משתוללים. תחלקי את זה לעברות, זה מיש, נכון? זה מיש, טוב. מיש, טוב, לילים. כן, שוונה מצטרף. מה? נשמע אותו דבר, לא? כן, זה נשמע אותו דבר. זה נשמע אותו דבר. כן, זה היה אמור להיות כך. אוקיי? אז שאלה, למשל, שאתם יכולים להישאל במבחן, איזה תנועה נחטפה במילה שומרים? אוקיי? לא שאלה בשמיים, ואז אתם אומרים, שומר, שומרים, נחטפה תנועת צרה. אז בעצם רוב השוואה באמצע המילה... מה? אז בעצם רוב השוואים עניים באמצע מילה הם חטופים? לא. קודם כל שווה הוא תנועה חטופה. וכן, שווה נע הוא בעצם תוצאה של חוק החיתוף, זה מה שזה יוצא. כשאני אומרת לכם שווה נע מקורו בתנועה, זה בעצם זה. זה בעצם... אז כל שווה נע הוא חטוף. כל שווה נע הוא חטוף, כן. שווה נע הוא תנועה חטופה, זה בדיפולט, הוא גם מופיע בטבלה הראשונית, כן, והעמודה של תנועות חטופות. אבל בעצם כשאני אומרת ששווה נע מקורו בתנועה, זה תוצאה של חוק החיתוף. כי היה חוק החיתוף, מאיזושהי סיבה, הייתה התרחקות מהטעם, והוא נחטף. אוקיי? עכשיו, השיטה באמת לזהות השוואים היא לחזור להוא באותו זמן. כי כשיש לך שמרה ואת חוזרת לשמר, אז רואה שמקורו בתנועה. זו הכוונה. אוקיי? זו הכוונה. זה בעצם מה שעומד מאחורי העניין הזה. למה אני חוזרת הוא בעבר כדי לזהות מקום? הוא בעבר כדי להבין באיזה בניין את נמצאת. אוקיי, להבין באיזה בניין. אם את רוצה לזהות שוואים, צריך הוא באותו זמן. אוקיי. עכשיו, מה הפסקה? הולכים הביתה? הולכים הביתה. זה כאילו... כן. מעולה, יש לי מה לעשות. כן. עכשיו בואו נראה דוגמה לחולם חסר. אוקיי? הוא מחר ישמור. ואת מחר תשמרי. אוקיי? אז בעצם, כן, היה אמור להיות לנו תשמורי. כן, כי הנטייה בעיקרון בעתיד, גם רואים את זה בטבלה, כן, נטייה תפעול. אוקיי, תשמורי, ואז שוב.
הטעם כאן, אנחנו במרחק אחד מהטעם, והחולם החסר נחתך. יש אנשים שדברים ככה, אגב. תשמורי? כן. כן, זה בלבול שהוא אנלוגיה מתשמור. לא, אני מתכוונת, תימנים זקנים. תימנים. זה לא בלבול, ככה מדברים. לא, אני אגיד לך למה, אולי תשמורי. תשמורי, כי יש מה שנקרא במקרא את צורות ההפסק. כן? צורות ארץ ישראל, אבל ניפגש בארץ, כן? זו הארץ. צורות הפסק שמשנות גם את הניקוד של המילה וגם את הטעם, לפחות את זה למילאל. אז אם המילה באמת תשמרי תבוא בצורת הפסק במקרא, זה יהיה תשמורי. אוקיי? תכתובי, כן? יכול להיות כזה דבר, אבל... ועד הקו יש בין השין למם, קו אחד. כן, כן, ואז בדיוק, שוונח סוגר עברה ושוונח מצטרף לעברה שאחריו. אוקיי, אז תשמרו, בעצם אותו תהליך. איך את יודעת שבשין שוונח? צורת היסוד היא ישמור. אם בצורת היסוד הוא באותו זמן, תמיד. אם יש לך תשמרי, אז את הולכת להוא באותו זמן, הוא ישמור. אם יש לך שווה גם במקור, הוא שווה נח. אוקיי, אז שוב, נגיד אתם מקבלים במבחן את המילה תשמרי, תהפכי, תלמדי, אוקיי? איזה תנועה נחטפה לנו במילה תשמרי? חולם חסר, אוקיי? כל מה שאנחנו צריכים בעצם לעשות זה ללכת גם פה, הוא באותו זמן, ישמור, ולראות שזה בעצם איבדנו את החולם החסר. יש לי מילה דגש, מה סיפור? הדגש בתף? לא, זה עכשיו תיכן. אני שמחה, טוב, זה מראה על הבנה, בדיחות כאלה. גם חסר וגם נכתב. אוקיי, אז זה בעצם, זה מסביר הרבה מילים שראינו עד עכשיו, למשל מסמרים, נכון? התפלאתם, ככה הסתכלתם עליי, מה פתאום אנחנו מנקדים בסגול ולא בצרה, אוקיי? אז יש... בשווה, מה סגול? סליחה, למה אני מנקדת? תודה. בשווה ולא בצרה. אז כן, אז אם יש לי מסמר עם צרה ואני רוצה להוסיף לו עם, אוקיי? אז יש לי, אז היה אמור להיות מסמרים, כן, לצרה לא נוח מקום אחד מהטעם והוא נחתך. אוקיי, גם שאלה שיכולה להישאל, כן, איזה תנועה נחטפה לנו כאן? תנועה צרה, אוקיי? מי החליט שזה לא נוח לו? זה פשוט אם היית מדקדק, היית יושב על כל המקורות בימי הביניים, והיית עובר על המילים דברים, מלכים וכולי, והיית רואה שהן מנוקדות כפי שהן מנוקדות. דברים זה קלאסי, כי אתה באמת, אתה שומע, אנחנו לא אומרים דברים, אנחנו אומרים דברים. אז הקו הוא בין הסמך למם, נכון? אז הקו הוא בין הסמך למם, כן? אז אנחנו... אני כאילו נגיד בין, קשה לבטא את זה אחרת. נכון, אתה גם באמת לא מבטא את זה. אני יכול להגיד שזה מסמרים ומסמרים, נשמע לי נכון, זה נשמע בדיוק אותו דבר, אבל כשלוקחים את כל המקרים ועושים את ההכללה, זה בעצם התהליך. נראה לי שזה היה יותר קל אם היית מלמדת את זה לפני כן, כי אז היינו מבינים יותר דברים. את השוואה הענק? כן. זה היה עוזר בהשוואים. זה תמיד שיקול. כן. כי מה שקורה אז זה שעוד לא מדברים על מערכת הפועל, ואז אז למה זה דווקא מנוקד ככה, אז למה זה... וזה גם קצת מסבך וזה גם קצת יותר כבד, אז בשלב ראשוני, אבל זה כל פעם שיקול, ניסיתי בכיתה אחת כך. בסוף החלטתי שאני מעדיפה ככה, אבל כן, זה לא... אז אוקיי, אז זהו חוק החיתוף. יש דף, חוק החיתוף ושפעים נעים, אני אזכיר גם שוב במודל לעבור עליו. וטוב, ואת הדף הזה עם הפעלים כבר אנחנו נעשה בכיתה ביחד. השורש האחרון מהבקעת ביר זה היה יצר? ראיתם ששלחתי את היצר? כן, אני ממש לא... פתאום אמרתי, מה הסתבכתי כל כך?
לא, באמת. זה לא היה זה היה משהו אחר שהצהיר או לא? לא, העניין היה שהראיתי לכם את שורשי... היה הצהיר או הצהיר? לא, הראיתי לכם את שורשי בקעת גר. נכון. ויצר היה לך בעיה עם כן, עכשיו, אני נכנסתי לשוונג של להראות לכם את כולם בבניין הפעיל, כן? עשינו יציא והציק והציע, כי באמת, יצית, כי באמת יש את הפעלים האלה. עכשיו, אין דבר, אין שורש יציר, כן? כלומר, אין נטייה כזו, כן? יציר. אבל, פשוט היה לי נוח להראות לכם את זה בהפעיל, אבל הדגשים המשלימים לא קורים דווקא בבניין הפעיל, כן? אם הוא אתמול נפל בבניין קל והוא מחר ייפול, אוקיי? זה קורה בבניין קל, ההידמות הזו של הנון. כן, הוא היה אמור להיות אינפול, ואותו דבר אם יצר, הוא אתמול יצר, אז הוא מחר ייצור, אז היה אמור להיות לי בעצם ייצור, כמו ישמור, אוקיי? ואז הייתה את ההקדמות. ייצור וייצור. אוקיי, אז זו בעצם הדוגמה שהייתי צריכה לתת לכם כאן. טוב, אז עברנו להפעיל, ואז זה לא הסתדר עם הפעיל. כן, נכון, אז לכן זה הסתבך לי, כי אמרתי, רגע, יציק, נתקעתי עם ההפעיל הזה, ואחר כך בבית אמרתי, זה לא חייב להיות פשוט בהפעיל, זה קורה גם בבניינים אחרים. אז קוראים לזה אגב הידמות? זה הידמות? יש לך פה בעצם שני תהליכים, אמור להיות ייצור, כמו ישמור, נגיד. את יכולה פשוט להציב את זה, כן? להציב איך זה היה אמור להיות. להציב את האותיות שורש. אוקיי, אז כאן הייתה לך הידמות מלאה. של היוד לצדיק בעצם. והתמזגות יצורים. כי פשוט אני רואה כאילו כל מיני שאלות, ואני לא מבינה את השאלה, אני לא מבינה. כמו מה? כמו, הידמות מלאה, אני לא זוכרת את השם? זה ממש כשמו כן, הוא הידמות משהו נהיה דומה למשהו, כן? היוד נהייתה דומה לצדיק. אז זה הכל... כן, והתמזגות, הם התמזגו זו בזו. יצא, נכון? כן, אז כן, אלה פשוט שורשים שהם ביוד. אז אם את רואה, כן, את המילה קיצית, אז את יודעת שהאות החסרה היא יוד, אוקיי? כי זה אחד מבקעת הגר. רוצים עוד שאלות? רגע, עכשיו יש פה שאלה. כן. כי זה דגש בעצם תבניתי, אבל הוא גם משלים. לא, הוא רק משלים, הוא לא תבניתי. אין, אתה רואה, לכן פחדתי שתלך למקום הזה. רגע, איזה בניין אנחנו יצא? ביצור? כי הוא יצר, כן. כי הוא יצר. בחומר של המבחן הקרוב יהיה את העניין של השורשים? נלמד את זה? של לדעת איך השורש נראה? במשלים את מתכוונת? לא דגשים. אני מדברת כאילו לדעת, נגיד, על מילה, איך השורש שלה נראה. יכול, בדברים ספציפית האלה שדיברנו עליהם, של להבחין בין שורש שמתחיל ביוד, וכל השאר מתחילים בנון, בדגש המשלים, זה יכול להיות. לגבי הדגש. כן, זה יכול להיות. אתם רוצים עוד דבר משלים? בתרגיל הזה שנתת, אני לא הבנתי מה צריך לעשות פה, מילים שאפשר לראות בהם את השורש. בדיוק מה שעשית. אבל למה זה מתייחס? אם היא עכשיו מפילה, ואת יודעת שהשורש הוא נפל, אז במילה מפילה את לא רואה צנון. אז אני אומרת לך, תביאי לי מילה שאת רואה בה את כל אותיות השורש, זאת אומרת נפלתי. אז לכל אחת מהמילים האלה נחפש את ה... זה שאלות כאלה יכולות להיות במבחן? מה? תני מילה שזה? לא, פחות. אבל לא לכל המילים אבל זה בשביל להתרגל להכיר את השורשים. כמו מה? יוד, זו יוד, אוקיי? ותף. מה זה? נון, יוד ותף, אוקיי? אני שמתי אותם בכוונה בגדול, ואני שמה פה רגע בצד גם למד ורש. תתעלמו בשלב הזה. כשיש לנו ישכח, ישכב, ירכב, וימצא, אוקיי? זה אותיות שלא קורה בהם כלום בפה הפועל, כי הן אותיות שהן חזקות. מה שקורה עם הנון והיוד ותף רגע נשים בצד, זה שהן אותיות חלשות יותר מבחינה פונטית, מבחינה צלילית, אוקיי? אכן הן מדמות. בסדר? אז בנון אנחנו רואים את השורשים האלה שבעצם, שהאות הראשונה, פה הפועל היא נון. אוקיי? פה הפועל נון. אוקיי? וזה, אלה כל הדוגמאות בעצם שדיברנו עליהן
בכיתה, הוא ייפול, כן, אז חסרה לנו נון שהיא דמתה. הוא מסיע אותי הביתה, אז חסרה לנו הנון שהיא דמתה, כן? היא משיגה מה שהיא רוצה. חסרה לנו הנון. אוקיי, אז נון, אוקיי, המונח המקצועי יהיה חלשה יותר פונטית, צבילית, אבל אפשר לקרוא להם האותיות החלשלושיות, בסדר, פשוט חלשות יותר. אז אנחנו רואים את הנון מדמה לנו כשיש לנו פה הפועל נון בשורשים מסוימים. נכון, דיברנו על זה. אנחנו רואים את הנון מדמה בנפעל, נכון? בנפעל בעתיד ציווי ובשם הפועל, כן? כל מה שראינו בעצם קודם, אם אתמול הוא נכנס, כן? הוא נכנס, אז מחר הוא ייכנס, אוקיי? היא בעצם, היא דמתה לנו פה, כן? ייכנס, ואתה ייכנס, כנ"ל, כן? ולהיכנס. בגלל זה, אוקיי? אבל הנקודה בכף כן. היא... הדגש, החזק, המשלים. כן. הנקודה בכף. לא קשור. וואו, אתם מה אתם מתקדמים בחומר? כן. לא, השאלה שלי אם הוא בא בגלל שזה דגש חזק או בגלל שזה נבלע. כי זה יכול להיות שני סוגים של דגש. לא, דגש חזק תבניתי. יש לנו, דיברנו על בניינים אחרים, בהתפעל, פועל והתפעל, ודיברנו גם על תבניות של שם העצם. אז זה משלים. זה משלים את הנון שנבלעה. אוקיי, מקום נוסף שראינו נון נבלעת? זה גם לא בעין הפועל. וזה גם לא בעין הפועל, כן, זה גם יפה. חזק, הוא חזק, כן. אוקיי, עוד מקום שראינו נון, אני אזכיר לכם, ראינו כשיש לנו למד הפועל נון, ואחריה יש לנו את הסיומת נו או נא. נכון, ראינו את זה, נגיד, ישנו, זוכרים? כן? אם אנחנו שמרנו. אז זה דמות אמרנו? זה דמות מלאה? כן, דמות מלאה. אם אנחנו שמרנו, ואני רוצה לשים פה ישנו, שורש י' שין נון, אז אוקיי, אז אנחנו לא נגיד אנחנו ישננו, נכון? אנחנו לא נגיד אנחנו ישננו, אנחנו נגיד שאנחנו ישנו, כן? יש לנו גם התמזגות יצורים. ישנו. אוקיי, אז יש את זה כשיש אנחנו בעבר, אוקיי, אנחנו ישנו, ואם אתן מחר תלמדנה, ואני רוצה להגיד שורש ב' ח' נון, אתן תבחנה, כן, אז אני לא אגיד תבחננה. כן, אני אגיד תבחן. אוקיי? אלה המקומות שראינו נון מדמה. עכשיו איפה ראינו יוד מדמה? בשורשי בקעת גר. אוקיי, רק כאן ראינו את זה, כן? הוא מציע לי הצעה, והם מציתים אש בשדות. אני מזכירה שורשי בקעת גר פלוס, זוכרים? אמרנו עוד אחד? יזם, כן. יזם. כן, והן מזיעות. אוקיי, ואני אזכיר, אם כבר אנחנו עושים את החזרון הזה, אני אזכיר שוב פה אין החטפות, אגב, פה אין חיתוף, כן? הדגש שומר לנו על הפתח חירי, כן? מציתים ולא מציתים. מה זאת אומרת שומר לנו? כי בעצם דגש חזק מחלק הברה לשניים, אז מזיעות. ואז זו הברה סגורה. לא כל דגש חזק, נכון? רק המשלים. כל דגש חזק, גם התבניתי. אז כל דגש חזק צריך לחתוך את העברה. כל דגש חזק צריך לחתוך את העברה. כן. רק הקל לא מחלק לנו עברה, כי הוא רק מדבר על רפיון או דיגוש. אוקיי? אז הדגש פשוט שומר לנו על העברה, כן? אין הציקו לי. הציקו לי. אוקיי? אז לא יהיה לי חיתוף, כי הדגש בעצם שומר.
אוקיי, אז היוד מדמה לנו בעצם רק בשורשי בקעת גר, ראינו את זה רק כאן. אפשר לדעת. כן, לא הבנתי איפה לא היה חיתוך, סליחה. בהציקו. לא, זה גם לא רלוונטי, כי זה לא קמץ פתח או חולם חסר. בתף במציתים אין דגש? לא. לא, אין סיבה לדגש, זה לא עין הפועל, זה אנחנו מציתים מה שמצטרף פה. כשאומרים בגד כפת זה רק או בראש מילה או אחרי שבנה. זה לא יכול להיות כשזה פותח שבנך. הבהרה. שבנה. לא. אם זה פותח הבהרה זה לא נחשב. אם זה פותח הבהרה בראש מילה, כן. כן. אוקיי? אבל כן תף, איפה ראינו, אולי זה מה שבלבל אותך, ראינו את זה בדומה לכאן. אם יש שורש של למד הפועל שלו תף, ומצטרף אליו או טי או תא, כן? אז לא נחתתי, נכון? נחתי. כאן ראינו את זה. נחתתי, נחתי. ואתה לא קראת ברית, אתה קראת ברית. מה זה הראשי תיבות? מה? למד הפועל? למד הפועל תא. היה, קודם הראית את המילה דבר. תן ותן. כן, כל אלה בעצם שמתחילים בתא. כן, דבר? מילה דבר, והרבה פעמים גם אני עושה את זה, אני מכפילה את דבר. וזה בגלל ש... כשאת כותבת, אז מתכוונת דבר פוסטמן. את כותבת ככה, טוב מאוד. זה טוב? כשאת לא מנקדת, כן. כן, אחרת איך תבדילי בין זה לדורים? אנחנו לא מנקדים, אנחנו מכפילים. כי תמיד כשו' נמצא בעין לא, הפועל... לא. בכתיב חסר הניקוד, כשאנחנו לא מנקדים, שזה בעצם איך שאנחנו כותבים תמיד. אם יש לנו, אפרופו אימות קריאה או, כן, אותיות ה-V שהן אימות קריאה או יצורים. אם יש לנו באמצע מילה אות שהיא עם קריאה, אנחנו כותבים ככה. אם יש לנו באמצע מילה אות שהיא ייצור, אז אנחנו מכפילים. צייר או צייר. אנחנו מכפילים. אוקיי. באמצע מילה. אנחנו כן נכתוב ורד, אבל אם אני רוצה להגיד לך שהוורד שהבאת לי מאוד יפה, אני כבר אכפיל. וזה לא שפשוט אפשר נגיד לשים דגש בו' זה לא יעזור לך כשאת לא מנקדת, כן? חיל האוויר שלנו מצוין. כשהו' או י' באמצע מילה הם ייצוריות, אנחנו מכפילים כדי שיבינו שזה אוויר ולא אויר. בסדר. מה עם גבוה? מה עם גבוה? לא כותבים שני ה' בסוף? לא. לא, כי זה כבר גבוהה. זה כבר גבוהה. הדבר הזה גם קוראים לדמות מלאה? שקראת וזה? כן, זה דגש משמעות, והוא ידמות מלאה. אוקיי, אז אלה בעצם האותיות החלשלושיות הקלאסיות. אם נחלק את מה שלמדנו על הדגש המשלים לפי אותיות בעצם, אז נציג את זה כך. לא יודעת אם זה עוזר, אני מקווה שזה עוזר. מים זה יוד אחד, כי הרבה פעמים גם כותבים. מים? מים זה יוד אחת, כן, כל המילים האלה שמנוקדות כך, בית, מים, קיץ, כן, אנחנו כותבים ביוד אחת. שמיים, עיניים. זה יש מלא טעויות. נכון. רגע, ועיניים זה עם יוד אחת? עיניים, כן. בעיקרון, כן. עיניים או עיניים? עיניים, בעיקרון, עיניים. כמו ביצה? כמו ביצה? כן, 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 כי זה צרה מלא. כן. בסדר, אז זה אם נחלק לפי אותיות, אוקיי? לפי אותיות, איפה יש לנו דגש משלים. למד ורש ראינו בהידיעה, כן, הבית, אז פשוט כשלימדתי אתכם, אם אתם זוכרים, אמרתי לכם שהי בעצם שחזור של, זוכרים? הל, כמו בערבית. כן, אז זה בעצם כאילו למד שמדמה. אוקיי, ורש אמרנו שבשין הזיקה, אז זה היה אשר, כן? ואז בעצם כאילו הרש היא דמתה.
אבל לא כל כך משתמשים בזה, נכון? פשוט צריך לדעת שאחרי הידיעה ואחרי שין הזיקה, כן, מה שקרה הוא שיקראת, יש לנו דגש משלים. ובנון ראינו את המין. סליחה. אחרי הידיעה? תמיד יבוא דגש משלים, נכון? כן. בנון גם ראינו את המי, כן, אחרי מי. כן, באתי מכאן. כן, אז יש לנו גם דגש משלים, כי היא קיצור של מין. כן, אז בעצם זו הנון הזו גם. כן, מכאן זה כמו מין כאן. ולכאן. ולכאן, כן. אוקיי, זה הכל דוגמאות שראינו, פשוט עכשיו עשיתי חלוקה לפי אותיות ולא לפי תהליך. נגיד את זה כך. רגע, אז... הוא והפרדסים. הוא והפרדסים, בדיוק כמו שאמרת. ולמה בפה יש? ולמה? הוא והפרדסים. תגידו לי אתם, איפה יש דגשים ואיזה? לא, למה לא הוא בפרדסים? הוא והפרדס. פרדס, בגד כפת בראש מילה. אני פתאום מתלבטת, לא, כי פרדס זה מילה שאולה, אז אני לא בטוחה שחלה עליה. פרדס זו מילה שאולה מיוונית או משהו כזה, נכון? אני חושבת שמפרסית. יכול להיות. אני חושבת שמפרסית. אז אוקיי, אז הוא אז אות בחל בפתח, כן? זה כמו הידיעה, דגש משלים. אוקיי? הפרדסים האלה, דגש משלים. אוקיי, פה יש לנו דגש קל אחרי שנח. רגע, איבדתי אותך לגמרי. עוד פעם, אם יש לך בפרדסים, בואו נתחיל ככה, בפרדסים. בפרדסים אין לנו בעיה להבין את זה, אחרי אות בחל מיודעת, דגש משלים. עכשיו כאן, אין לה דגש, כאן יש לה דגש קל כי היא בראש מילה, לבית. אבל כאן היא כבר לא בראש מילה, אז אין לה דגש משלים והיא גם לא אחרי שוונח. אבל זה לא מבטל לה את הפונקציה של הידוע. היא עדיין מיידעת, אוקיי? טוב, את הבחל אני לא יודעת, אני לא רואה. רגע, אז את אומרת בפרדס? לא, אני אומרת בפרדס. הוא בפרדס. לא, כי יש איזה ידוע? כן, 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 כי תמיד אחרי הידיעה יהיה לנו דגש משלים. ועדיין יש את הדגש בדלת. הבחל הזה. דגש בדלת, דגש קל אחרי שוונח. עוד פעם, כן. אני חושבת שלא למדנו את זה פשוט. אני מניחה שכן למדתם, כן? זה תמיד יהיה ככה בעצם, הוא בבית, אז יש לנו דגש משלים אחרי הידיעה, כן? בבית זה בעצם בהבית, כן? בהבית. אוקיי, אבל הבית הראשונה היא כבר לא בראש מילה, אז היא לא מקבלת דגש בגד כפל. טוב. אז רק את האות האחרונה של הרש, הדוגמה שנתת שקרה, זה... איך זה קשור? השחזור הוא שבעצם, בגלל שזה שר, היא קיצור של השר, אז כאילו הרש זו שמדמה. אבל את כן אומרת בבית חולים. בבית חולים, בהחלט, כן. בבית חולים. למה בבית? לא, את זה לא הבנתי לגמרי. כשהמילה מיודע בה"א הידיעה, את מדברת על הדבר הספציפי הזה בה"א הידיעה. אז את זה אני מבינה, אבל אז למה בפרדס? זה לא מיודע, למה פרדס זה דבר מיודע? טוב, את לא היית איתנו בשיעור. כשאותיות בחל מצטרפות, הן מקבלות הניקוד של הידיעה. אם את בבית הספציפי הזה, אוקיי? ולא בבית ראש הממשלה, בסדר? אז הבית היא בפתח כמו שההי שמידעת היא בפתח. זה בעצם כשאותיות בחל עם פתח עליהן, אז הם כאילו קיבלו את הניקוד של הידיעה. אם את עכשיו בבית, את כאילו אומרת שאת והבית. למדנו את זה. כן, פה למדנו את זה. הבנת? אוקיי, ואם את הולכת לבית, אותו דבר, את הולכת להבית. רגע, אז היית עושה הבחנה בין בבית החולים סורוקה לבין בית החולים? כן, בית החולים זה בראש מילה. לא, לבית חולים סורוקה בין לבית חולים? לא, זה אותו דבר. אותו דבר. לבית חולים, כן? אם משהו ברור כשמש, אוקיי, אז הוא ברור כמו השמש, כהשמש.
אז בעצם את צריכה פשוט לשים לב עם האותיות, אם פתח או לא. רק דבר אחרון, רק תגידי עוד מתחום. אתם יכולים ללכת, אני ראיתי שהרי דגש משלים אחרי הידיעה. דגש משלים אחרי הידיעה, ואם יש אותיות בחל שקיבלו את הניקוד של הידיעה, אז גם. תגידי לי משפט הזה? אותיות בחל. שקיבלו בעצם את הפתח, כן, את הניקוד של הידיעה, כמו בבית, אז גם יהיה לך דגש משלים, זה בעצם אותו דבר, זה עדיין דגש משלים אחרי הידיעה. נבלעה שם. עוד שאלות? לפני שאנחנו מתפזרים משהו? אגיד את השבס. גם לך.